טוב, אנחנו נמצאים בתל יודפת. התל נמצא מאחורי הגב שלכם. נכון, צריך להיות גם זה, כי במבט היותר רחב אנחנו נמצאים במרכזו של רכס יוד או יוט ות, שזה כנראה השם העברי הקדום. איזה עץ זה, תגיד? לבנה רפואי. אמרתי, זה לבנה רפואי. השם יודפת, כפי שאנחנו מכירים אותו היום, הוא הצורה היוונית, כפי שמופיעה בכתבי יוספוס. במקרא יש לנו את יוטבת, ויש דיון האם זה אותו דבר או לא אותו דבר. בעברית כל המרחב הזה נקרא רכס יוטבת, וזה המבנה של הגליל התחתון המרכזי, שאנחנו אחר כך קצת נראה את זה בהמשך הנסיעה. אזור קצת יותר גבעי, קצת יותר גבוה, מאחורינו הר עצמון, אחת הפסגות הגבוהות בגליל התחתון, אנחנו נראה אותה כאשר נעלה למעלה. ואני רוצה לנצל את זה שאתם יושבים ונוח לכם ונחמד, איזשהו רקע היסטורי קצר. אני מבין שעשיתם קורס עם חגי של תקופת בית שני. מזמן זה היה. מזמן. זה היה בתקופת בית שני. חופשי לדבר על כל נושא. כן, כבר עברנו את בית שני מפה. יחד עם הדינוזאור. נשמח לקבל זה כדי. כל החורים בית שני. טוב, אז אני רוצה לעשות קצת לרענן את זיכרונכם וקצת למקם אותנו לא רק גיאוגרפית אלא גם כרונולוגית ולתת איזשהו רקע בכלל על המרד הגדול. אבל עד שאני הולך אל המרד הגדול, בואו נתחיל קודם כל במרד אחר, קצת יותר מוצלח, הלא הוא מרד החשמונאים. מרד החשמונאים. ולשאול רגע את השאלה, מתי מגיעים יהודים פעם ראשונה לגליל? אני רגע אסייג אני אסביר את השאלה. המורה בכיתה ג' אמרה, תבין את השאלה, זה כבר חצי תשובה, אז אני אסביר את השאלה. היית תלמיד טוב. השתדלתי. אתה זוכר עוד? כשלמדתי לבגרות במתמטיקה, אז אמא שלי אמרה לי, אל תלמד כמו תוכי, תבין את ההיגיון. זה לא עזר. אבל זה עבר בירושה לבן שלי. הוא מבין את המתמטיקה. אז בואו רגע נסביר את השאלה. אני שאלתי מתי מגיעים היהודים לגליל, ואני מדייק בלשוני, לא מתי מגיעים הישראלים לגליל. כי אנחנו היום קצת מבולבלים. אנחנו חושבים שיהודים וישראלים זה אותו דבר. זאת אומרת, אנחנו היום במדינת ישראל אנחנו עוד יותר מבולבלים, כי יש הרי גם ערבים ישראלים. ישראלי הפך להיות סוג של זהות אזרחית. אבל בואו ניקח לפני הקמת המדינה, בסדר? ישראלי ויהודי זה היה אותו דבר. עברי, ישראלי, יהודי זה היה אותו דבר, וזה לא אותו דבר. כי עברי זה מונח של תקופת הברונזה, וישראלי זה מונח של תקופת הברזל, של תקופת התנ"ך, ויהודי זה מונח שהומצא רק בתקופת שיבת ציון. זאת אומרת, בתקופת שיבת ציון, כשעם ישראל חוזר לארץ, הוא משאיר מאחוריו, בגלות ובעבר, הוא משאיר מאחוריו את השם ישראל, והוא הופך להיות יהודה. הוא משאיר מאחוריו את השפה העברית והוא עובר לדבר ארמית. הוא משאיר מאחוריו גם את הכתב העברי, הוא עובר לכתוב בכתב ארמי. מאז קרו כמה דברים. א', חזרנו להיות ישראלים, ב', חזרנו לדבר עברית, וג', לא חזרנו לכתוב בעברית. אנחנו עד היום כותבים בכתב הארמי. את הכתב של תקופת בית ראשון איבדנו, אנחנו כבר לא משתמשים בו. אז אני שואל, לא מתי מגיע עם ישראל לכאן לגליל ואיזה שבט יושב כאן בתקופת בית ראשון, אלא מתי מגיעים לפה היהודים בתקופת בית שני. מה זה? שיבת ציון אתה מדבר. אחרי החורבן, תשובה מצוינת. אני שמח שהתשובה הלא נכונה הזו ניתנה, אבל זה באמת מה שהרבה אנשים חושבים. פעם היהודים חיו בירושלים, אחר כך בא המרד הגדול, מלחמת החורבן, הרומאים החריבו את ירושלים, היהודים עברו לגליל. על פניו זו תשובה אפשרית, כאמור לא נכונה. קודם כל כי עיקר החורבן של אזור ירושלים היה במרד בר כוכבא. עכשיו יש תערוכה חדשה במוזיאון ארצות המקרא ובמוזיאון ישראל על מרד בר כוכבא. אני ממליץ ללכת לראות. מרד בר כוכבא באיזה שנה? המרד הגדול זה 66 לספירה, המרד בר כוכבא 70 שנה יותר מאוחר, 132 לספירה. אנחנו עדיין במרחב של תקופת בית שני, אבל זה כבר משהו קצת אחר. ובעצם הסיפור היהודי בגליל מתחיל אחרי המרד החשמונאי. המרד החשמונאי פורץ 167 לפני הספירה, אבל לכדי גמר, זאת אומרת לשלב שבו אפשר להגיד, יכול לעמוד שמעון החשמונאי ולהגיד, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא ממלכת החשמונאים, כמו מדינת ישראל, זה סיפור שלוקח בערך 30 שנה, אבל איפשהו
סביב שנת 140 לפני הספירה, כבר אפשר לדבר על ממלכה חשמונאית, ואז הממלכה החשמונאית הזאת מתחילה להתמתח. מתחילה להתרחב, ויהודה בעצם מאזור מצומצם סביב ירושלים, יהודה הולכת ומתרחבת והופכת את הארץ כולה, את הארץ שהיום אנחנו קוראים לה ארץ ישראל, בתקופת המקרא קראו לה ארץ כנען, ובעולם קוראים לה פלסטיין, תא השטח הזה שבין הירדן לים, בין הנגב לגליל, תא השטח הזה מקבל את השם יהודה. המלכים החשמונאים הם אלה שלראשונה, אני לא נכנס פה לכל מיני דיונים אקדמיים ככה פרטניים, אבל באופן כללי התמונה הרחבה שאנחנו מקבלים היא שהעם היהודי מגיע לגליל תחת השלטון החשמונאי פחות או יותר 100 לפני הספירה. בסדר? לא, יכול להיות שזה יוחנן אורקנוס הראשון, יכול להיות שזה אריסטובולוס גלו, אבל פחות או יותר בשנת 100 לפני הספירה המלכים החשמונאים כובשים את הגליל, ואז השלטון החשמונאי עושה מה שעושה כל שלטון כשהוא כובש שטח חדש, וזה? ליישב. ליישב. ליישב זה באמת מילה מאוד יפה, תסלחו לי שאני משתמש במילה גסה רגע, מקים התנחלויות. מקים התנחלויות. בבקשה, פוליטיקה של המאה הראשונה לפני הספירה. כששלטון רוצה לבסס את האחיזה שלו באזור שאותו הוא קבע, שהוא מקים התנחלויות. הוא שולח את האנשים שלו להתיישב בתא השטח החדש. כך עושים הרוסים במזרח אוקראינה ובצ'צ'ניה. ככה עושים, בטרנסילבניה. ככה עושים. למה ללכת לרוסיה? לא, מה שאת אומרת, לא, זה לא, את מדברת על תהליך אחר לגמרי, את מדברת על תהליך שבה האוכלוסייה הולכת ומתפשטת. אני מדבר על תהליך שהוא תהליך פוליטי יזום, שבו שלטון רוצה לבסס את אחיזתו, ולכן הוא לא מסתפק בהקמה של בסיסי הדרכה על ראש אגף ההדרכה בצה"ל בתחילת שנות ה-70. מי זה? שרון. אריאל שרון, שמעביר את בסיסי ההדרכה של צה"ל ליהודה ושומרון. היום כל הבאדים יורדים לנגב, אבל בשנות ה-70 צה"ל אמר, במקום להחזיק פה חיילים שישמרו על שטח, בואו נביא לי פה בסיסי ההדרכה, אז כבר ממילא יהיו פה המון חיילים, זה יחזיק את האחיזה. אלא אני מדבר על אריק שרון, אבי ההתנחלויות, שאומר אנחנו רוצים להחזיק ביהודה ושומרון, אנחנו צריכים להקים שם יישובים אזרחיים. אותו דבר גם בגולן, אותו דבר גם ברצועת עזה, אותו דבר חברים בכל מקום, תוכנית המצפים, וגם חומה ומגדל. אתה רוצה להחזיק ביישוב, אתה רוצה להחזיק באזור, תביא לשם אזרחים, וזה מה שעושים החשמונאים. הם מביאים יהודים מיהודה שיקימו פה, שיתיישבו פה, וככה קמות ציפורי וגוש חלב ויודפת וגמלה וגם יישובים אחרים, הם יותר מפורסמים, פחות מפורסמים, וכך מתחיל הסיפור היהודי בגליל. והסיפור הזה בצורה זו או אחרת נמשך ברצף עד היום. מי שלט בגליל לפני זה? שאלה מצוינת. לא, לפני זה היה ישראל, אבל ישראל... לא, הוא שואל ממי החשמונאים כבשו את הגליל. שאלה מצוינת. החשמונאים נכנסים אל סוג של ואקום. זאת אומרת, האימפריה הסלבקית שהייתה פה הולכת ומתפוררת, נחלשת, היא עוד לא נעלמה לחלוטין, מי שיעלים אותה לחלוטין יהיו רק הרומאים יותר מאוחר, אבל היא הולכת ונחלשת, ולפריפריה שלה יכולים לחדור כל מיני כוחות חדשים, הממלכה הנבטית, הממלכה היתורית, שזה סוג של נבטים אבל בצפון, והממלכה החשמונאית. זאת אומרת, אני לא יודע כמה היו פה קרבות בין צבא לצבא, אלא יש יותר עניין של השתלטות על השטח. היה עניין גדול עם האשורים של חילופי ימים. גם כשהם הגלו את ישראל הם הביאו לפה ממקומות אחרים, הם הגלו לכאן אנשים. נכון, אבל זה לוקח אותנו לא רק לשומרון, גם בכל... לא, אבל זה לוקח אותנו הרבה אחורה, וגם השאלה הייתה בסוף את מי החשמונאים פוגשים פה, אז אני ברשותכם... למה למעשה לא היה פה יישוב עירוני, אלא רק יישובים כפריים? למה לא הייתה פה עיר עברית? לא היו הרבה אנשים. לא, זה היה אופי ה... למה אתה חושב שלא הייתה פה עיר יהודית? אני שואל. אז התשובה היא שהייתה פה, ואנחנו הולכים עכשיו לכבוש אותה. וואלה, זה הייתה... במושגים שלה זה היה עיר. הכל יחסי. 5,000 איש זה עיר. רק כדי להעביר את מה שאתה שואל, אני אשתמש רגע במונח, אני מקווה שאף אחד לא שומעת. אומרים על גברים שהם תמיד נשארים ילדים, רק הצעצועים נהיים יותר יקרים. נכון. שנינו יודעים שזה נכון. השאלה שלך שלמה נובעת מהעובדה שכשאני אומר עיר אתה אוטומטית חושב ניו יורק.
אבל עיר במושגים של העת העתיקה זה יישובים הרבה יותר קטנים מהיום. זאת אומרת, רומא, העיר הגדולה ביותר בעולם העתיק, מנתה 1,000,000 איש. ואני מבקש לא להאמין למספרים שאני אומר, בסדר? בכל מה שקשור למספרים בעת העתיקה, אל תאמינו, אבל נתן איזשהו קנה מידה. זאת אומרת, רומא באמת עיר ענקית, מונה מאות אלפי אנשים, ירושלים בשיאה מונה 120,000 איש. הלאה, אני מפסיד עליכם. כשחז"ל אומרים עיר, הם מתכוונים למה שאנחנו קוראים היום במקרה הטוב מועצה מקומית. אבל זה יישוב עירוני מהבחינה הזאת שיש שם תעשייה ויש שם בעלי מלאכה, וזה לא יישוב כפרי קטן. ויודפת של התקופה הרומית היא עיר במושגים ארץ ישראלים. ונבנתה עיר על תילה, כתוב. תל זה עיר. כן, איפה היום יש לך עיר על תל? כן, אבל פה רק טבעון זה 10 טילים. זה לא עיר. יודפת יישוב יהודי מהתקופה החשמונאית, והיישוב הזה הולך וגדל והופך להיות מן הסתם מאיזושהי התנחלות קטנה, גרעין אלון מורה כזה, למועצה מקומית קדומים. מעניין הדוגמאות שלך. מה זה? כולם מהשטחים. אני נותן, כי זה אותו תהליך. לא, זה אותו תהליך, זה כמו שמישהו הזכיר קודם את כפר סבא. כפר סבא מתחילה כמושבה קטנה, והופכת להיות עיר. לא כל המושבות הפכו להיות ערים, נכון? יבניאל נשארה עיר קטנה, נשארה מושבה קטנה, אבל מושבות, מה שקראו מושבות יהודה, נס ציונה, ראשון לציון, לך תזכור שפעם הם היו מושבה. זה תהליך טבעי. זה תלוי איפה אתה נמצא. בכל אופן, יודפת הולכת וגדלה, ועכשיו אנחנו מגיעים לתקופה הרומית. ב-63 לפני הספירה מונח הסנדל הרומי על המזרח התיכון, דורס את המזרח התיכון, ומפה אנחנו בתוך התקופה הרומית. איך קוראים לסנדל בלטינית? אכילס. מכירים את רשת הנעליים קליגולה? מה הסמל שלה? מה הסמל של קליגולה? חייל רומאי, קיסר רומאי. למה? מי זה קליגולה? קיסר משוגע. קיסר רומאי, נכון. היה לו סיפור עם איזה סנדל, נכון. לא, קליגולה, היו לו כל מיני סיפורים. התחתן עם אשתו, מינה את הסוס שלו לקונסול, אבל קליגולה זה כינוי. קליגולה זה כינוי שמשמעותו בעברית סנדל קטן, סנדלון. למה סנדל קטן? למה לקרוא לקיסר סנדל קטן? בגלל הילד, בגלל האחד... בגלל שכשקליגולה, שזה לא היה השם שלו, אבל כשקליגולה היה ילד, אבא שלו היה מפקד ליגיון, והוא היה מסתובב במחנה של הליגיון, ועשו לו סנדלים קטנות ובגדים קטנים של ליגיונר, והוא היה כזה הקמע של החיילים, והכינוי קליגולה נדבק לו, וגם כשהוא נהיה קיסר, ומי שזה נשמע לו מוזר, אז אני רוצה להזכיר לכם שלנו יש ראש ממשלה שקוראים לו ביבי. אמא שלו קראה לו ביבי כשהוא היה בן 2, ועד היום כולם קוראים לו ביבי. שרה קוראת לו ביבי. שרה קוראת לו קליגולה. מה יהיה? אני חושב שהקליגולה זה שרה. עוד מעט יתחיל גם גשם. כן, איפה האוטובוס? זה אולי תשנו. קר לי בתוספות. טוב, הרומאים מגיעים לפה, הסנדל הרומי דורס את המזרח התיכון, ולמרות שאנחנו הולכים לדבר עכשיו על המרד הגדול, והזכרתי את מרד בר כוכבא, אני רוצה לומר לכם שכל 200 השנים הראשונות של השלטון הרומי בארץ הן מלאות במרידות. יש חיכוך תמידי. בסוף, הזפטה שהיישוב היהודי מקבל מהרומאים היא כל כך חזקה, שהוא מבין את המסר, או כמו שחבר שלי שבצוות את החפירה נוהג לומר, מסבירים לי לאט, אני מבין מהר. העם היהודי לקח לו 200 שנה להבין את המסר, אבל אחרי 200 שנה אחרי מרד בר כוכבא, הוא הבין שלא כדאי להתעסק עם הרומאים, וגנז את התוכניות הפוליטיות ל2000 שנה עד דוד בן גוריון. אבל בתקופה, כשאנחנו מדברים פה על המרד הגדול, עדיין לא הבינו את העניין הזה, ואני חושב שזה קשור גם למרד שלפניו, למרד החשמונאי, ופה אני רוצה ברשותכם לספר סיפור. סופר על יהודי אחד שנסע ברכבת. לא, נגיד בכרכרה. נוסעים בכרכרה ביערות פולין, ובכרכרה יושב סוחר יהודי, סוחר יין. והוא כל הדרך מדבר על היין ההונגרי המשובח. זה תמיד מזכיר לי את אותו חבר שהיה לי בטירונות. איזה יין? יין הונגרי. משובח. זה תמיד מזכיר לי את אותו חבר שהיה לי בטירונות, שכל הטירונות דיבר על הפייפקן של אמא שלו. ואמרנו לו, נחמן, תביא פעם נטעם, נראה מה זה שווה. בסוף הוא הביא הסתבר שהסיפורים היו מדויקים. הפייפקן באמת היה מצוין. אבל יין הונגרי לא טוב.
פייפקן טעמתי ביינות אני פחות טוב, אבל אותו סוחר דיבר על היין ההונגרי, ובסוף אמרו לו, החבר'ה, יאללה, תפסיק כבר לדבר, תן לטעום, נתן להם לטעום יין הונגרי, ואכן היין היה משובח. עברו שנים רבות, ואותו אדם, לא סוחר יין, אלא אדם שנסע ביחד איתו, מגיע לאיזשהו מקום ואומרים לו, בוא, הנה יש פה במסעדה יין הונגרי משובח, ונותנים לו את היין ההונגרי, ואומר, זה לא יין הונגרי. שאלו אותו, איך אתה יודע? אתה יינן? אומר, לא, אבל מי שטעם טעם של יין הונגרי, לא ישכח את טעמו לעולם. ומה שקרה, להבנתי, מה שקרה ליישוב היהודי בארץ ישראל בתקופת בית שני, היה כמי שטעם טעם יין הונגרי. העובדה שהיישוב היהודי בארץ, אחרי מאות שנים, מאז חורבן בית ראשון, היהודים חיו תחת שלטון הפרסים ותחת שלטון התלמים ותחת שלטון הסלבקים, והסתדרו מאוד יפה גם בלי עצמאות פוליטית. כמו הדרוזים שחיים פה היום בארץ, שהם לא... אין להם שאיפות פוליטיות לחירות, אין איזה חזון להקים יום אחד את דרוזיה הגדולה. חיים אצל היהודים זה בסדר, אצל הסורים זה בסדר, אצל הלבנונים זה בסדר. היהודים הסתדרו מאוד יפה, גם אצל הפרסים. הנה, אנחנו עוד מעט פורים. אחשוורוש המולך מהודו ועדקו 7 ו-20 ו-100 מדינה. אלה לא מדינות במובן שלנו היום, אלא מחוזות. יש מחוז יהודי באימפריה הפרסית והכל בסדר, אין שום בעיה עם העניין. אבל באיזשהם נסיבות פוליטיות מסוימות, זכינו פה לעצמאות מדינית. וכשבאו הרומאים וגזלו לנו אותה, אז נשארנו עם טעם מר בפה. ואת כל התסיסה של 200 השנים הראשונות תחת השלטון הרומי, אני חושב שצריך לראות על רקע הזיכרון הזה של התקופה החשמונאית. כבר הייתה לנו פה מדינה, כבר הייתה לנו פה ממלכה, באתם וגזלתם אותה, אנחנו לא נשתוק לכם על העניין הזה. המכה שהיהודים קיבלו בתגובה הייתה בסוף כל כך חזקה, שזה השכיח להם את כל השאיפות חירות האלה למשך כמעט 2000 שנה. אז אנחנו, חברים, ניכנס עכשיו לשנת 66 לספירה, אל המרד הגדול, ולפני שנתחיל לטפס ביחד עם הרומאים, אז אני לא אזכור פה את כל תולדות המרד ונסיבות היווצרותו, והכל אני רק אומר ככה, המרד פורץ בחג פסח של שנת 66 לספירה, מיד הנציב הרומי בארץ שולח מייל לקיסר ברומא, תקשיב, פרץ פה מרד, מכיוון שאז המיילים עבדו קצת יותר לאט, אז בטח לוקח איזה חודש עד שמגיע שליח לרומא, או נגיד כך, קודם כל מגיע שליח לסוריה, הנציב של סוריה בא, מנסה לדכא את המרד שפורץ פה, בורח עם זנב בין הרגליים, קסטיוס גלוס. ואז מגיעות השמועות, הדיווחים מגיעים לרומא, שהעסק מסתבך. הקיסר, הלא כל כך שפוי ברומא, נירון, קורא, מוציא מהבוידם איזה מצביא שכבר 20 שנה לא היה בשדה הקרב, למצביא הזה קוראים אספסיאנוס, פעם הוא היה מצביא בזה, אבל הוא כבר מזמן, הוא כבר לא במיל, הוא במיל, הוא בדימוס כמו שאומרים. מביא אותו, כנראה שהוא בוחר בו כי הוא לא רוצה מישהו שעלול לאיים עליו, אבל הוא מוציא מהבוידם את אספסיאנוס ומצייד את אספסיאנוס בכוח צבאי אדיר של 3 ליגיונות, זה המון. המון, אף נציב כמעט לא ממונה על 3 ליגיונות. זה 3 ליגיונות קרבים מהדנובה. רגע, שנייה. זה 3 ליגיונות, זאת אומרת, החיילים הרומאים המובחרים ביותר, לא כולל כל חילות העזר. אם ליגיון זה משהו בסדק מלא, משהו כמו, לא, ליגיון זה בערך בין 5,000 ל-6,000, אז תוסיפו ל-15-18 אלף ליגיונרים האלה, תוסיפו עוד את הקשתים וכל מיני כאלה, כל תומכי לחימה. אספסיאנוס מרכז כאן חיל של קרוב ל-60,000 איש, זו עוצמה אדירה, זה לוקח זמן כל הדברים האלה. אני מזכיר לכם, מלחמת המפרץ הראשונה, זוכרים לפני אי שם בתחילת שנות ה-90 של המאה הקודמת, האמריקאים, הפלישה העיראקית לכווית הייתה באוגוסט. המלחמה התחילה בינואר. למה כל כך הרבה? רבאק, יש לכם מטוסים, יאללה, צ'יק צ'ק. לוקח לה זמן לגבש את הקואליציה ולהביא את הכוחות. לוגיסטיקה, זה לוגיסטיקה אדירה. גם לרומאים לוקח זמן לארגן, כאשר ראש הגשר שלהם זו עכו. חלק מהלגיונות מגיעים בשייט, חלק מהלגיונות מגיעים ברגל, הוא מרכז את הכוח בעכו, ומכאן אספסיאנוס יתחיל בדיכוי המרד. קודם הגליל, אחר כך הגולן, ובהמשך הוא רק יגיע לירושלים, זה עוד ייקח לו זמן, אבל בחודש תמוז, בד' בתמוז, סליחה, זה הסוף, בכף באייר, שנת 67 לספירה, זאת אומרת שנה, יותר משנה אחרי פרוץ המרד, מגיע אספסיאנוס לכאן, ליודפת, וחונה
אוסף אחד וקל לו, זה הכל. לא, לא היה לו כל... יוסף לקח הרבה. לא היה לו כל כך קל, ואל תעשה לו חיים קלים. בא במערה. מודיעין טוב ונצח. תולדות מלחמות היהודים. למחרת היום לקח אספסיאנוס את כל צבאו ונסע גם הוא אחרי הרוכבים עד בואו לעת ערב לפני חומות יודפת. הוא חנה עם צבאו מצפון לעיר על גבעה. לגבעה פה, שהיום עומד עליה היישוב, על כל הגבעות האלה מסביב, עם הרומאים. כי ביקש להראות לאויביו עין בעין את כל חילו העצום ולהפיל עליהם את פחדו. הרומאים רוצים בעצם להימנע ממלחמה. הם רוצים לדכא את המרד, אבל מבחינתם אם מישהו מוכן להיכנע ללא קרב זה עדיף. והדרך הטובה ביותר להכניע מישהו ללא קרב זה לעשות לו שריר ולהראות לו, כן, או להושיט את האגרוף הקמוץ. ולגייס אותו. חכה, זה עוד ייקח זמן. לשלוח את האגרוף הקמוץ ולהגיד, אתה לא רוצה שאני אפתח ואני אפעיל את מה שיש פה בפנים. לא. עכשיו לפעמים זה עובד. בציפורי זה עבד. כאשר מגיעים הלגיונות הרומיים לפני חומות ציפורי, אומרים הציפוראים, פוס משחק, אנחנו לא בעסק. ואז הם צריכים לשלם מס וזה, אבל לא קורה להם שום דבר, לא הורגים אותם, לא אונסים את נשותיהם ולא שורפים את בתיהם. כך גם טבריה, אבל זה יהיה יותר מאוחר. כאשר מגיע הלגיון הרומי, כאשר מגיעים הלגיונות הרומיים ליודפת, הם עושים את תצוגת התכלית הזו, אבל החבר'ה פה בפנים לא ממהרים להיבהל, ועל זה אנחנו נדבר כשנעלה פה למעלה. אז אנחנו עכשיו נעלה למעלה אל הגבעה. תשימו לב שבצד ימינה יש את המגינים המשוחזרים של הלגיון, ולמעלה אל ברזל. נעלה למעלה, נספר את סיפור הקרב. אני אעמוד כאן, ואז מי שרוצה יכול לשבת פה על קורת העץ, או לעמוד ליד החומה, איך שנוח לכם. טוב להיזכר. טוב, כבר הבנתם. נו יאו, איזה זקנים אתם, יאו, ממש פתטי. כבר הבנתם שמי שמוליך אותי בשבילי יודפת זה מי שפיקד פה על הקרב, וזה האיש הזה, יוסף בן מתתיהו, המוכר גם בשמו הלטיני פלביוס יוספוס, או כמו שאנחנו קוראים לו יוספוס פלביוס. ואני אדבר אחר כך נדבר בנפרד על האיש, הגותו, ספריו ומורשתו. זה לאחר כך. בואו נספר את סיפור הקרב. והקרב הזה מתואר בפרוטרוט, כולל מה עבר בראש של המצביא המקומי, מכיוון שהוא היה המצביא המקומי. הרומאים לא רצו להסתער על העיר בלילה ההוא, על כן הקיפו את העיר במערכה כפולה ועליה הציגו בשורה השלישית את הרוכבים. אבל הדבר הזה הפיח בלב היהודים עוז וגבורה למלחמה, כי ראו אשר אבד להם מנוס, כי אמנם האונס מפליא לגבר חיילים במלחמה. הייאוש, אני חושב שישראל גלילי אמר את זה על תש"ח, על מבצע נחשון. הייאוש הביא את התעוזה, הייאוש הוליד את התעוזה והתעוזה הולידה את נחשון, את מבצע נחשון, את השינוי במגמה במלחמת העצמאות. אותו דבר גם כאן. זאת אומרת, כשעומדים היהודים כאן בפנים ורואים מולם, לא את היישוב יודפת שאנחנו רואים עכשיו, אחר כך נגיד עליו אולי כמה מילים, אלא את המגינים של הלגיון העשירי והחמישי וה15 ועוד כל חילות העזר שמנצנצים בשמש הבוקר, אתם מבינים שבאמת אימה וחשיכה נופלת עליהם, אבל זה לא גורם להם להרים ידיים, אלא גורם להם לחשוב על איך אנחנו מצליחים בכל זאת להתמודד פה עם הרומאים. וכעלות הבוקר התנפלו הרומאים על העיר, והיהודים החונים בשדה החזיקו מעמד בראשונה, אך כאשר שלח אספסיאנוס את רובי הקשת ואת הקלעים, ציווה עליהם לירות ביהודים, וכולי וכולי. אספסיאנוס עושה כאן טעות ראשונה. אתם זוכרים? אמרתי לכם שאספסיאנוס הוא גנרל שיצא מהארון, החזירו אותו לשירות, ואת שכר הלימוד הוא משלם כאן. אחד הדברים שמאפיינים את הצבא הרומאי
מהבחינה הזאת הרומאים מאוד דומים לאמריקאים, או האמריקאים מאוד דומים לרומאים. הם מאוד מאוד מסודרים, עובדים לפי הספר. עובדים לפי הספר. ויוספוס אפילו כותב באחד המקומות, כשהוא מתאר את הצבא הרומי, הוא אומר, הרומאים מעדיפים להפסיד בקרב מסודר, מאשר לנצח בקרב לא מסודר. וזה כמובן הפוך מאיתנו הישראלים, שאנחנו אלופי האלתורים ופרטאצ'י האהובתי, כמו שאמר קישון. אבל לפעמים אנחנו מנסים להיות מסודרים כמו האמריקאים. יש גם יתרונות ליכולת האלתור, אבל במקרה הזה, החיפזון הזה, ההסתערות הזאת קדימה, במשך 3-4 ימים מנסים הרומאים בעצם לטפס על החומה הזו ולהיכנס פנימה ולא מצליחים, ואז אספסיאנוס מבין שבחיפזון זה לא ילך, או כמו שאומר המשפט הלטיני, פסטינה לנטה. מהר אבל באיטיות. מהר אבל באיטיות. אומרים שכשנרון שלח את אספסיאנוס, אז הוא ציטט את אוגוסטוס שהיה אומר פסטינה לנטה. זאת אומרת, תעבוד מהר אבל לאט. תעבוד חכם. נפוליאון אמר, תלבישו אותי לאט כי אני ממהר. מה זה? נפוליאון אמר, תלבישו אותי לאט כי אני ממהר. אני קצת מזכיר אותו פרופסור שביקשו ממנו לתת הרצאה של 5 דקות, אז הוא אמר, אם אתה רוצה ממני 2 שעתיים, אין לי בעיה, אבל 5 דקות אני צריך להכין. אתה רוצה... תמציתי. כן, מה שנקרא דרך קצרה ארוכה ודרך ארוכה קצרה. מה שנקרא קצר ועליז מה שהרוב ומרגיז. אתה... איך השחלת את זה? בדרך כלל... הוא דוחף איפה שצריך, איפה שלא צריך, שייך, לא שייך. כל הכבוד. תן לעלות חיוך פה. בקיצור, אחרי הכישלונות הראשונים, אספסיאנוס משנה את הטקטיקה, והוא מחליט לכבוש את זה בצורה מסודרת, אבל יש לו בעיה, כי העיר יודפת נמצאה כמעט כולה בראש סלע תלול, המוקף מעברים תהומות אין חקר. עוד מעט אנחנו נראה את התהומות אין חקר האלה, הוא קצת הגזים, אבל יש פה באמת, במושגים צבאיים שעכשיו אתה צריך לעלות עם כל הציוד, זה חתיכת טיפוס. ובנסות איש להשקיף למטה, תחשכנה עיניו מעומק פי התהום. טוב, זה קצת מוגזם, על מצדה זה נשמע יותר טוב, אבל בסדר. ורק מרוח צפון נמצאה דרך אל העיר. הנה כאן, וגם פה, תזכו על האוטובוס למטה, חתיכת הפרשי גובה. ואת המקום הזה ביצר יוסף בהקימו את חומת העיר. הנה חומת העיר, פה מאחוריכם. זו חומת העיר. זה לא שחזור. זה לא שחזור, זה שימור. זאת אומרת, בחפירה הארכיאולוגית, עד שחפרו פה בשנות ה-90, אז פשוט היה פה מדרון, באמת לא ראו כלום, אבל בחפירה הארכיאולוגית נחפר פה והסתבר שאכן יש פה חומה. החומה פה היא לא אחידה. יש מקומות שהיא חומה בעובי של 2 מטר, יש מקומות שזה כמה חדרים שחיברו אותם. זה משהו כזה, משהו קצת חפוז, אבל כן, יש פה חומה, ויש פה חומה מכיוון שמכאן הרומאים עשויים להגיע, אבל יש גם חומה שמקיפה את כל העיר. אנחנו אחר כך נרד לאורכה ואתם תראו אותה. אספסיאנוס אמר להתגבר על טבע המקום וגם על אומץ לב היהודים המגינים עליו וגמר לחזק את עבודת המצור. הוא קרא את שרי צבאותיו להתייעץ איתם והם יעצו עצה לשפוך סוללה במקום אשר משם יוכלו לגשת אל החומה. לשפוך סוללה. חלק מהמדרון שאנחנו רואים פה הוא לא מדרון טבעי אלא שאריות של אותה סוללה, כנראה שלא הרבה. איפה אתם מכירים סוללת מצור? במצדה. במצדה. למה במצדה רואים אותה כל כך יפה ופה לא? זה צבע לבן. לא, אין בלאי, אין בליה. למה גזענות? אין בליה. בגלל הבליה, בדיוק. הבליה במצדה, כוחות הבליה הם הרבה פחות משמעותיים, ולכן הסוללה פשוט נשארה. וכשעולים לאורך הסוללה במצדה, ממש רואים את... הדייק. גם, הדייק זה לא חוכמה, כי הוא עשוי מאבן, אבל רואים גם את קורות העץ. איך בונים סוללה? שופכים אדמה ואבנים, שמים קורות עץ עליהם, עוד שכבה של אדמה, עוד שכבה של אבנים. זה מקצוע צבאי. לא עושים את זה עבדים ושבויים, עושים את זה ליגיונרים. יש קורס מיוחד בצבא הרומי של בניית סוללה. אתה צריך להיות מוסמך בניית סוללה. לא כל אחד יכול לעשות את זה. כנראה שמה שקרה פה ביודפת, גם העניין של הבליה, אבל גם הסוללה הייתה, מרכיב העץ בסוללה היה יותר גדול, כי יש פה עצים מסביב, מה שלא היה במצדה. אז במצדה יש יחסית מעט עץ, וגם העץ הזה נשאר. כאן הסוללה שהייתה כמובן יותר גבוהה, ומן הסתם היא ירדה עד לאזור של האוטובוסים, שרדה הרבה פחות טוב, אבל הייתה פה סוללה. ולמה צריך סוללה? לא צריך סוללה, תטפס ברגל. מה הסיפור המסובך? בדיוק. לעלות ברגל זה לא בעיה, הבעיה היא לעלות את החבר הזה.
את אל הברזל. בסופו של דבר כל המאמץ הגדול הזה מיועד שראש הברזל הזה יגיע בעוצמה, לא אל השער, אל החומה. אתה לא נכנס דרך השער, השער הוא מבוצר, אתה מנסה, זה כמו הבדיחה משנות ה-80. 3 משוגעים רוצים לברוח מבית משוגעים, אז עוד אמרו משוגעים, היום כבר לא משתמשים במילה הזאת. רוצים לברוח מבית משוגעים, אומר אחד, אם הגדר נמוכה נטפס מעליה, והשני אומר, אם הגדר גבוהה נעבור מתחתיה, והשלישי אומר, אני אלך לבדוק, הוא חוזר ואומר, אי אפשר לברוח, למה? אין גדר. אין גדר. אבל יש גם דרך שלישית, הדרך השלישית היא להיכנס, לעבור דרך הגדר, אז מה שהרומאים... הזכרתי למישהו משהו? מה שהרומאים מנסים... קלטו את זה קצת יכול לקחת זמן לקלוט את זה. בסדר, אנחנו ארכיאולוגים. פחות מ-2000 שנה לא מזיז. אתה הולך כמו מנכ"ל מכון אבשלום? מה? זה אף לך, ערן. הרומאים בהתחלה מנסים או לטפס מעל החומה, ויש להם גם שיטה של לחפור מתחת לחומה. למשל בגמלה הם ימוטטו את המגדל בחפירה למטה, אבל כדי להכניס מסה גדולה של אנשים, אתה צריך לפרוץ דרך, ובסוף מי שיעשה את העבודה, זה הדבר הזה. זה לא איל ברזל, זה אילון ברזל. במציאות זה היה קצת יותר גדול. בסוף המטרה היא להביא בתנועה כזאת, בנדנוד. עכשיו זה לא יכול לזוז יותר מדי כי זה מקובע, אבל להביא בנדנוד כדי להבקיע את החומה, ולזה צריך פלטפורמה, וצריך להביא את זה על גלגלים. בקיצור, צריך לבנות סוללה לצורך העניין הזה, וצריך להעמיד מכונות ירי, קטפולטות, זאת אומרת, מכונות שיורות חיצים או בליסטראות, מכונות שיורות אבנים, כדי להפגיז פה את כל האזור, כדי שאף אחד לא יעז להתקרב, ובסופו של דבר העסק הזה נעשה. ברדה, תפלי בסוף, לאן את הולכת? הסוללה הלכה הלוך וגדול, וכמעט הגיעה עד מרום צינת החומה. ויוסף הבין כי ראה נגד פניו, אם לא ימצא תחבולה לסכל את עצת הרומאים. ועל כן אסף את הבונים וציווה אותם להוסיף על גובה החומה. זאת אומרת, הרומאים כבר כמעט מגיעים לפרוץ את החומה, אז היהודים בונים, מגביהים את החומה מאחור. עוד פטנט אחד שהם משתמשים בו, אחד הדברים שיוסף עושה, רוצים לרכך את המכה של העיל בחומה, ולכן מה שעושים, משלשלים מעל החומה שקים מלאים בקש, ואז בכל מקום שהעיל פוגע בחומה, ובראות יוסף כי הרומאים שולחים את כל מכותיהם אל מקום אחד, ועוד מעט תיבקע החומה, התחכם לעצור רגע קטון את כוח המכונה. הוא ציווה להוריד שקים מלאים קש ומוץ, במקום אשר יראו את העין נושא שם תמיד. המכה היא כל הזמן באותו מקום, כי אתה רוצה לערער ולהבקיע, אתה לא כל פעם נותן במקום אחר, אתה מרכז את המאמץ לנקודה מסוימת. זה לא בעיה לשרוף את זה. שנייה, בגלל הדבר הזה, כילו הרומאים זמן רב לריק, כי בכל מקום אשר כוננו אליו את מכונת הרעש, שם שלשלו האנשים את השקים מלמעלה, והשיבו את מגח העיל לאחור. ולאחרונה מצאו הרומאים תחבולה להפר את עצת היהודים, כי עשו להם מוטות ארוכים, וקשרו בקצותם חרמשים, ובזה קרטו את השקים. אז לשרוף אולי הם לא הצליחו לשגר חיצים בוערים, מה שהם כן הצליחו זה לשלוח, ויש לנו בגמלה, התגלה מין קרס כזה, שכנראה שימש למשהו דומה, זאת אומרת, היה להם כלי נשק כזה שיכול לשמש לכל מיני דברים, ובסופו של דבר החומה מובקעת. החומה מובקעת, הרומאים פורצים פנימה וכובשים את העיר. אל הסוף של הסיפור אני אחזור אחר כך כשנדבר על יוסף, אבל מצור של 47 יום, קרב מוחות בין שני המצביעים האלה, בין אספסיאנוס הרומי מצד אחד לבין יוסף היהודי מצד שני, שכל פעם כל אחד מנסה בתחבולות להתגבר על היריב, בין אם זה בתחבולה ובין אם זה בעוצמה. זאת אומרת, הרומאים מפעילים פה הרבה מאוד כוח. היהודים שיש להם במקרה הטוב
2,000 לוחמים, 3,000 לוחמים, מנסים להתמודד בתחבולות, בפשיטות, מגיחים מתוך העיר, תוקפים את מכונות המצור הרומיות בחוץ, עוקצים, כן? לעקוץ זה דרכו של החלש. הוא מנסה לעקוץ את הפיל הגדול שהולך ודורס אותו, אבל בסופו של דבר מגיני העיר לא מצליחים להתמודד עם הפיל הרומי הזה, והעיר למעשה נכבשת. אני רוצה לעצור את הסיפור של כיבוש העיר, אני אחזור עליו אחר כך, אבל אני רוצה שקצת נסתובב, גם נראה עוד קטעים מהחומה, וגם נדבר קצת על מה היה פה קודם. זאת אומרת, חוץ מקרב, חוץ מזה שהעיר הזאת מתה, היא גם חיה. אנשים חיו כאן במשך 150 שנה, וקצת ללכת לראות את החיים שלהם כאן. יוסף הזה הוא מפקד הכוח היהודי, אחר כך? זה השלב של הוא מפקד הגליל ומפקד הקרב ביהודה. הוא הצטרף אליהם אחרי שהם ברחו מזה, הוא ברח. מתי הסוויץ'? נדבר על זה אחר כך. עדיין הוא לא יוסף. עדיין הוא לא יוסף, הוא יוסף בן מתתיהו. הם לקחו אותו בשבי. טוב, עוד שאלות? יופי, אז אנחנו נרד חזרה למטה, כי אני רוצה להקיף את העיר, ובסוף אנחנו נחזור דרך כאן. ולחם נמצא בעיר לרוב, וגם יתר מזונות, ולמים חסרו שם. כי לא היו מעיינות בקרב העיר, ויושביה מצאו סיפוקם במי גשמים. אנחנו נראה אחר כך בורות מים, נדבר על בורות המים. ואין הגשמים מצויים בימות הקיץ. חברים, אנחנו נמצאים פה בחודש אייר, לא יודע מה היה, איזה חורף היה בשנת 67 לספירה, אולי לא היה חורף מי יודע מה, והיה להם מחסור במים. ויען אשר החל המצור בעצם הימים ההם, תקפה עצבת נוראה את לב האנשים. ביראם פן ימותו בצמא. ואספסיאנוס האמין כי לא יימשכו עוד הימים עד אשר יאזלו כל מי הבארות, והנצורים יסגירו בידו את עירם בעל כורחם. אולם יוסף אמר להחזיב את תקוותו זאת. היהודים יושבים בפנים ויש להם מחסור במים, ושני הצדדים יודעים את זה. יוסף, המפקד היהודי, יודע את זה, וגם אספסיאנוס בחוץ יודע את זה. היה לו מודיעין שדה טוב. הוא ראה שאנשים מתרכזים במקום מסוים ומחלקים להם מים. אז הוא הבין שיש לעיר מצוקת מים, וזה אומר שאם אתה רק תחנוק אותה עוד קצת, בסוף היא תתייבש ותמות. אבל עכשיו תראו את הלוחמה הפסיכולוגית. אולם יוסף אמר להחזיב את תקוותו זאת, וציווה רבים מאנשי העיר לטבול בגדיהם במים ולתלות אותם מסביב לצינות החומה, עד אשר נטפה כל החומה מים. היהודים עושים יום כביסה, והם תולים פה על החומה את הבגדים לייבוש, הבגדים הרטובים, והרומאים עומדים בחוץ ואומרים לעצמם, אם היהודים מבזבזים ככה את המים, אז כנראה שאין להם מצוקת מים, מה שלא היה נכון. על כן נואש ראש הצבא מתקוותו לכבוש את העיר במחסור ובמצוק, ופנה עוד הפעם להילחם בה בחוזק יד. זאת אומרת, מצור הוא בעיה. הוא בעיה אבל לשני הצדדים. כי אם מי שבפנים, אנחנו תמיד חושבים שהבעיה היא למי שנמצא בפנים. שאין לו אוכל ואין לו מים, אבל אם יש לו אוכל ויש לו מים, אז מה אכפת לו? שיחכה. המצור הוא גם בעיה למי שנמצא בחוץ. כי תחשבו על הלוגיסטיקה. תחשבו על זה ש60,000 חיילים, כל אחד צריך לשתות כוס מים אחת ביום. כמה קוב זה, ולך תביא את זה מפה, אין פה איזה יותר מדי מעיינות. ולכן, גם האינטרס של מי שנמצא בחוץ הוא כמה שיותר מהר לפרוץ פנימה, והיינו קודם בראש החומה וראינו ראינו איך הרומאים עושים את זה. באיזה עונה הם היו פה? חודש אייר, יוני. חם. התחיל קיץ. קיץ, כן, תחילת הקיץ, זה לא שיא הקיץ, אבל כן. הם לא רוצים להיכנס לקיץ. כן, הקרב פה נגמר ביולי. אז כן, בהחלט היה חם. אנחנו נמצאים מול קטע נוסף של החומה שנחפר ושומר, לא שוחזר, אלא עבר שימור. מה שאפשר לראות פה זה כמה דברים. קודם כל, אנחנו עוד רגע ניכנס לתוך העיר, אנחנו נחצה את החומה ואתם תראו את העובי שלה. החומה הזו בחלקה בנויה על בתים של אנשים. קצת מזכיר מי שמכיר את ותצאו הבתים לבצר החומה בירושלים. גם בגן קורה דבר דומה. היישוב הוא יישוב פרוז, יישוב בלי חומה, תזכרו את המילה הזאת פרוז, אני אדבר על זה אחר כך באוטובוס. היישוב הוא יישוב פרוז בלי חומה, ועכשיו כשבאים לבנות את החומה,
אז מחפשים את התוואי האידיאלי מבחינת הגנה, והתוואי הזה לפעמים עובר על בתים של מישהו, אז מכסחים את הבית. בחלק שמאחורי החומה, ואת זה אתם לא תראו בשטח, ולכן יש פה את התמונה, התגלה בית עם תמשיכי צבע, פרסקאות בלעז. פרסקו זה צבע על הקיר, אבל הטכניקה שבה זה נעשה, זה לקחת את הטיח בעודו לח ולצבוע אותו, ואז הצבע נספג בתוך הטיח, וככה הוא מחזיק מעמד. ואם זה לא נחשף לשמש, או נהרס בפגעי מזג אוויר אחרים, אז זה מחזיק הרבה מאוד שנים. בפומפיי למשל, שהתכסתה כמה שנים יותר מאוחר בהתפרצות של הר הווזוב, התגלו הרבה מאוד ציורים, הרבה מאוד פרסקאות, וגם כאן ביודפת התגלה חצי בית עם פרסקאות. יש לכם פה את התמונה. אם אתם רוצים לראות את המקור, רוצו מהר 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 למוזיאון הכט באוניברסיטת חיפה. יש שם תערוכה שעוד מעט הולכים לפרק אותה על המרד הגדול, ושם אפשר לראות את בית הפרסקאות. אחר כך זה מן הסתם יוצג או שם או במוזיאון ישראל. הפרסקאות האלה מאוד דומים, מי שילך לראות למשל במצדה. מאוד דומים, זה אותו סגנון. היינו. זה אותו סגנון בארמונות הורדוס ובבית המפקד במצדה. מה שמעניין זה שהסגנון הזה הוא ה-80s של המאה הראשונה לספירה. זאת אומרת, במאה הראשונה לספירה הסגנון הזה הוא כבר מאוד מיושן. כאילו הוא עלק וינטג' שלהם. תסבירי את המונח וינטג', זה כאילו חידוש. וינטג' זה ישן. ישן שמשתמשים. לא, זה אוקיי, אז הבנתי נכון. לא, זה לא ישן שמחדשים אותו. זה ישן במובן של מיושן. זה כמו ללכת היום עם כובע טמבל וחולצת עטה. זה וינטג', זה וינטג'. לא, אני לא מדבר איתכם על משהו שחוזר לאופנה, מה שנקרא חזרה לרטרו. אני מדבר על זה שאתה הולך עם משהו ישן. כמו שתרצף את הבית שלך במרצפות ה-2020 הישנות. כן, הישנות של פעם, בדיוק. אתה מיושן. למה? למה זה הדבר הזה? בעולם הרומי, הסגנון הזה הוא כבר לא מקובל. כבר עברו לפרסקאות עם ציורים של נופים ושל בעלי חיים. בארץ ישראל, של המאה הראשונה לספירה, ויש לנו פה הצצה קצת אל מה שעובר לאנשים בראש, דרך הסגנון האומנותי של הקיר אצלם בבית. בארץ ישראל של המאה הראשונה לספירה, כולל גם בארמנותיו של הורדוס, יש שמרנות מאוד מאוד גדולה באשר לטעם אומנותי. לא במובן האומנותי, אלא כנראה שיש פה את העניין הדתי. זאת אומרת, בעולם הרומי מאוד מקובל לצייר דמויות, בעולם היהודי, האיסור של לא תעשה לך פסל בכל תמונה, נתפס כמשהו ששולל כל תמונה וכל ציור באשר הוא. זה לא מה שקרה 300 שנה יותר מאוחר. זאת אומרת, אם תלכו לבית הכנסת של דור האירופוס משנת סביב 250 לספירה, או תלכו לבית הכנסת של ציפורי משנת 550 לספירה, אתם תראו שם מלא דמויות. זאת אומרת, הפרשנות היהודית או התרגום הוויזואלי של האיסור לא תעשה לך פסל בכל תמונה נתפס בצורות שונות במהלך ההיסטוריה. זה אגב איזשהו תהליך של הלוך חזור. זאת אומרת, היום בבתי הכנסת שוב לא תמצאו דמויות, אבל בבתי הכנסת של התקופה הביזנטית אתם תמצאו דמויות. דמויות אנושיות או פרחים? דמויות אנושיות, לא פסל ממש. אז היום, כן, אבל לא בבתי כנסת. עדיין לא, יכול להיות שיום אחד כן יהיה, כי אני אומר, יש פה איזשהו גרף עולה ויורד. האומנות היהודית של תקופת בית שני, ימיו של הורדוס, גם הורדוס בארמונות שלו, לא עובר את הקו האדום הזה. למעט יש איזה ציפור אחת ועוד איזה משהו קטן, אבל... פרחים וציפורים כאילו זה לגיטימי. מעט מאוד, אבל בוודאי שלא דמויות אדם. בוודאי שלא דמויות אדם, זה לא מקובל. ולכן אותו אדם שחי פה ביודפת, והיה לו כסף. זאת אומרת, אם הוא היה רוצה, הוא היה יכול להביא אומן שיעשה לו את מיטב האופנה של פרסקאות הרומים של המאה הראשונה לספירה. אבל לא. הוא בחר לעשות את זה בצורה השמרנית, המיושנת, כפי שנהגו יהודים במאה הראשונה לספירה. אחרי החורבן, אחרי מרד בר כוכבא, הדברים השתנו. אז אם כן, זה בית הפרסקאות, וזה חשוב לי כי אנחנו עוברים לדבר קצת על חיי האנשים, אז הנה דיברנו קצת על האליטה של יודפת. שאל אותי קודם שלמה, מה, לא היו פה, איפה שלמה? התייאש והלך? לא היו פה ערים. ממש כובע, אז הוא השתנה. זה להטות את האויב. לא, היו פה גם אנשים שמעמד סוציו-אקונומי גבוה, הייתה פה עיר מבוססת, היה פה את מה שנקרא יודפת אלית, יודפת פיתוח, לא יודע איך תקרא לזה, סביוני יודפת.
היו פה גם בתים גדולים ומפוארים, ואנחנו גם נראה את הבתים הפשוטים ונדבר גם קצת על הכלכלה. בואו, נטפס. איך שנכנסנו מישהי בחוץ אמרה, אוי, אולי קר שם, ואז נתן לה מישהי שכבר הייתה בפנים, לא, דווקא נעים. לחיות במערה זה מאוד נוח, תדעו לכם. מערות הן תמיד ממוזגות. כשקר בחוץ, במערה יותר חם, כשחם בחוץ, במערה יותר קר. אז למה אנחנו לא גרים במערות? אנחנו לא עכברים ואנחנו לא אוהבים לחיות בתוך האדמה, אבל לפעמים אנחנו משתמשים במערות לדברים אחרים, והמערה הזו משמשת כבית בד, לייצור שמן. איך אני יודע את זה? מה אנחנו רואים פה מהעניין הזה? אנחנו רואים, הכי בולט זה שתי האבנים האלה, המשקולות, מתקן המשקולות עם הקורה שלא שרדה, ואתן שם יושבות על מה שנשאר מאבן הים. מאבן הים, הממל עצמו לא נשאר פה. נסביר כמה מילים מה זה בית בד ואיך זה עובד. בית בד הוא בית מלאכה לייצור שמן. איך מייצרים שמן? שני שלבים. כמו... מי המומחה? שלמה. אבל לא בשיטה הזאת. אבל אין לו את האבנים האלה. הוא שינה את השיטה. אז נדבר רגע על בית הבד של פעם. בית בד מסורתי עובד כמו השוק האפור. כמו מישהו שחייב כסף בשוק האפור, מה עושים? קודם מרסקים לו את העצמות ואחר כך סוחטים ממנו את הכסף. קודם כל מרסקים במתקן הריסוק, שנקרא גם מפרחה, בשני חלקיו ים וממל. שימו לב, השתמשתי בו בשלוש מערכות של מושגים. מתקן ריסוק, שזה מונח מודרני של המחקר, מפרחה, שזה מונח מהמקורות, וים וממל גם מונחים מהמקורות. יש הרבה מאוד מונחים לאותם דברים, כי משהו שאנחנו משתמשים בו הרבה, אז כמו ילד שאנחנו אוהבים, יש לו הרבה כינויים. אז משהו שהוא מאוד משמעותי בחיים שלנו, יש לו הרבה מונחים, אנחנו גם יודעים לרדת לרזולוציה, זה לא סתם אוטו, אלא יש אוטו כזה ואוטו כזה וככה וככה, כמו כל דבר שאנחנו שמים אליו לב. אז מתקן הריסוק, המפרחה, הים והממל. מזה לא יוצא שמן. את הזיתים המרוסקים צריך לקחת אל מתקן הסחיטה. מתקן הסחיטה במקרה הזה הוא מתקן של קורה ומשקולות. אני לוקח את הסלים, העקלים, זה השם, אני לוקח את העקלים, עושה מהם ערימה, ועכשיו מפעיל עליהם לחץ מכני. איך עושים את זה? מניחים קורת עץ גדולה, היא תקועה בקיר, שם מאחורה יש שקע, היא תקועה בתוך הקיר והיא הולכת לכאן, ואל הקורה הזאת, על הקורה תולים או את הקורה מעגנים אל משקולות כבדות שנקראות במקורות בתולות. דווקא זו דוגמה לא טובה. המונח בתולה זה בדיוק כמו שאתם חושבים. חז"ל אומרים שלוש בתולות הן בתולת אדם, בתולת שקמה ובתולת קרקע. קרקע שלא נחרשה, קרקע בתולה, שקמה שלא נקצצה היא שקמה בתולה, ואישה שלא נבעלה היא אישה בתולה. גם אבני הבתולה אותו דבר, זה בעצם אפשר לקחת סתם גוש סלע ולשים אותו, פה השקיעו, עשו, סיטטו, אבל בדרך כלל בתולות זה פשוט גושי אבן בתוליים, שאפשר להשתמש בהם כפי שהם, ועכשיו המשקל של המשקולות הכבדות האלה, של הבתולות, עם המשקל של הקורה מלמעלה, הכל לוחץ בסופו של דבר על ערימת העקלים. איך מרימים אותם קודם כל, כדי ללחיץ אותם? למיטב הבנתי, אתה לא מרים את המשקולות, אלא מה שאתה עושה זה, אתה מניח כאן, אתם לא רואים פה את הבור, אתם רואים אותי?
יופי, לא שאני גבוה יותר מדי, אבל עכשיו קצת נחמיר את המצב. אני עומד עכשיו בתוך בור. אל הבור הזה נאסף השמן. זאת אומרת, יש פה לוח עץ חזק, עבה עם חורים, שמים עליו ערימת סלים, על הסלים האלה מניחים קורה, את הקורה קושרים אל המשקולות, קושרים ומושכים, אז הקורה יורדת ויורדת. דרך המתיחה. דרך אפקט המנוף, וכל הלחץ הזה של הקורה ושל המשקולות יושב לעקלים על הראש, והכל יורד למטה. וכך עובד בית בד. יש גם כמה פטנטים אחרים, אבל זה בית הבד המצוי. אתם תראו בית בד כזה משוחזר במרישה שבשפלת יהודה, ויש עוד כל מיני, אפילו בירושלים, ליד מוזיאון ישראל. יש שם איזה מין גן הזה של עמק המצלבה, יש שם שחזור כזה של בית בד, זה משהו מאוד מאוד מוכר ואופייני, כן, זה משהו שהוא מאוד נפוץ. לא, אני מדבר על בתי בד משוחזרים, ששמו קורה גדולה כזה. אבל בבית הבד הזה יש דבר נוסף מיוחד, וזה שהוא נמצא במערה. עכשיו, לפני שאני מסביר את העניין של המערה, אני רוצה רגע לעשות זום אאוט על כל העניין הזה של גידול שמן, ייצור שמן בארץ ישראל. כשיצאו בני ישראל ממצרים, שאל אלוהים את משה רבנו, מה תאכל ארוחת ערב? טוב, מוישלה, בקענו את הים, הטבענו את המצרים, לאיפה אתה רוצה? מה עכשיו? לאיפה הולכים? עכשיו, משה רבנו אהב את עם ישראל, ורצה לקחת אותם לארץ גדולה ורחבה, עם הרבה מים ועצים. בקיצור, קנדה. אבל הוא היה מגמגם, אז יצא לו אמר לו אלוהים כנען, יאללה קיבלת. וככה הגענו לארץ כנען, כולם סביבנו מלאים בנפט ורק אנחנו יבשים. יש לנו גז, אין לנו גז, יש גז איפשהו בים, לא רחוק מאיתנו, במקרה גילינו, אין לנו כלום. עכשיו בואו רגע, מעבר לבדיחה, בואו רגע נעמיד דברים על דיוקם. לא רק לנו אין נפט, גם לשכנינו הקרובים, גם למצרים אין מי יודע מה, וגם עם כל הבורות של אבו רודס בסיני, וגם ללבנונים ולסורים אין נפט. זה לא במקרה, הנפט נמצא רחוק יותר מהים התיכון. הוא נמצא בעיראק, כווית, סעודיה וכו'. דבר ראשון. דבר שני, במושגים של העת העתיקה, לפני היות הנפט, ארץ ישראל יושבת במקום מעולה. לא במקרה, התנ"ך נכתב בכנען ולא בקנדה. קנדה היא ארץ מאוד קשה להתיישבות. קר שם. יש שם הרבה מאוד עצים, מרחבים מאוד גדולים. לא במקרה הציביליזציות התפתחו כאן. הם התפתחו כאן, והתנ"ך נכתב כאן מכיוון שארץ כנען היא ארץ, איך אמרה המשוררת? ארץ קטנה עם שפם. ארץ קטנה עם שפם, אבל המגוון הנופי שלה נותן לה יתרון אדיר. תראו, אנחנו נמצאים במדינה די קטנה, וכשאתה רוצה לעשות סיור במדבר יהודה, אז אתה עולה על האוטובוס בתל אביב, ותוך שעה אתה במדבר יהודה. כשאתה נמצא עכשיו, והנה עכשיו מדברים על זה שהישראלים מתחילים לחזור מברלין. למה הישראלים מתחילים לחזור מברלין? כי כשיוצא טיול שנתי מברלין, שרוצה לנסוע למדבר, כמה זמן הוא צריך לנסוע כדי להגיע למדבר? הרבה זמן. איפה נמצאים מדבריות בגרמניה? 3 ימים משם, בלוב. בלוב, בטיסה. אין מדבר בגרמניה, אין מדבר בצרפת. לנו יש גם קצת מדבר, נכון, אין לנו את מדבר סהרה הגדול, יש לנו קצת מדבר, וקצת שלג, וקצת נוף ים תיכוני, וקצת ים, יש לנו קצת מכל דבר. עכשיו, זה מקרין על הגיוון הבוטני אצלנו, על הגיוון האקלימי, על הגיוון הבוטני, על הגיוון הזואולוגי, וזה אומר שיש לנו יכולת ליהנות מהרבה מאוד דברים, ובואו אני אוסיף לכם עוד דבר על העניין הזה. מצרים, הארץ הגדולה ביותר במזרח התיכון. לאו דווקא בשטח, אלא בכמות האוכלוסייה, וגם צריך להודות על האמת, מצרים היא החשובה במדינות ערב, עד היום. מצרים זה פס ירוק לאורך הנילוס. כל השאר מדבר. הפס הזה, מה שהוא יודע לגדל, זה תבואה וירקות. אדמה פוריה. אדמה מצוינת, בתבואה וירקות. מצרים לא יודעת לגדל לא עץ זית ולא גפן. היא יודעה גם לגדל כותנה. בסדר, את כל הדברים שצריכים הרבה מים. מצרים לאורך כל ההיסטוריה חייבת לייבא גם שמן וגם יין. סוריה, הקרובה אלינו, סוריה... למה צריכה יין? הם לא שותים יין. אז כתחליף, לא היום, אני מדבר על פעם. אז באמת המצרים פיתחו את הבירה.
שזה אלכוהול על בסיס דגן, אבל אם הם רוצים יין, אז הם חייבים לייבא את זה. אם הם רוצים שמן, הם חייבים לייבא את זה. גם דמשק, לא רחוקה מאיתנו, עיר מאוד גדולה, אחת מהערים הקדומות בעולם, דמשק יודעת לגדל גפן, לא יודעת לגדל זית. הם חייבים לייבא את זה. ותושבי ארץ ישראל לאורך כל ההיסטוריה ניצלו את הדבר הזה, וארץ ישראל היא יצרנית ויצואנית בינלאומית של שמן ויין. אבל רגע, זה קשה לגדל עצי זית? מה יש פה לדעת? לא, זה עניין של אקלים. לא, זה עניין של אקלים, מתאים. זית למשל, כמה שזה נראה אחד כזה שמסתובב בכל מקום, פחות אוהב קור ופחות אוהב יובש. זאת אומרת, במדבר הוא לא כל כך יצמח, וגם באזורים הגבוהים קצת פחות טוב לו, למשל. זאת אומרת, זה נכון, תראי, זה נכון שאפשר לשתול ארזים בארץ, אבל הם לא צומחים פה באופן טבעי, כי לא מספיק קר פה ואין פה מספיק גשם. אז אפשר, אבל זה לא הדבר הטבעי, אז אתה צריך להשקיע הרבה יותר עבודה. מבחינת התאמה הטבעית, ארץ ישראל מצוינת לגפן ולזית, ונגיד לתבואה פחות, יותר בעייתי לה, או ירקות, כי צריכים הרבה מאוד מים, ואין לנו פה הרבה מאוד מים, אנחנו ארץ שכונה. גם שכונה, אבל גם שכונה. וגידול הזית לאורך כל ההיסטוריה הוא ענף כלכלה מרכזי בארץ ישראל, ולא במקרה יש פה בית בד, וגם כאן ביודפת, שיושבת על גבעה מאוד תלולה, ואין פה כל כך שדות שאפשר לזרוע אותם. אפשר, אבל זה לא נוח כמו באזורי העמק. כלכלת יודפת התבססה בין היתר גם על ייצור של ייצור. למה לא עשו את הבית הבד הזה למטה? מה זאת אומרת למטה? מה זאת אומרת למטה? בוואדי למטה? יש פה מערה טבעית, ניצלו את זה. עם חמורים מעלים את זה. אוקיי, לא, שאלה מצוינת, בדיוק על זה רציתי לדבר. למה בית הבד נמצא למעלה בעיר, ולמה הוא נמצא בתוך מערה? עיר המצור? לא, עזוב זה מצור, זה מלפני המצור. במצור זה יצא, החומה קטעה את הגישה. מערה טבעית. אני לא בטוח שהמערה היא מערה טבעית. תנאי עבודה נוחים, כאילו מה? למה תנאי עבודה נוחים? מה נוח לעבוד במערה? לא חם. מוגן יותר, מוגנת. לא חם? כן. מתי מוסקים? זהו, הסיקו בסוכות, ממש לפני הגשמים, לפני הגשם הראשון בעצם, ואז אם זה בחוץ, אתה לא יכול לעבוד על זה. מהו חג המסיק? סוכות. לא, זה חג האסיף. מהו חג המסיק? סוכות. קריסמס. ספטמבר. יש קשרים סמויים בין חג האסיף לחג המסיק, אבל חג המסיק זה חנוכה. חנוכה זה סוף המסיק, חנוכה זה סוף העונה החקלאית. את המסיק עושים בסתיו תחילת החורף, אין בעיה של חום, יש בעיה של קור, ויש עוד בעיה חקלאית עם עונת המסיק, אור. יום העבודה הוא קצר. ולכן מה שאני מעדיף לעשות, בניגוד לגפן, מתי בוצרים? בקיץ. יום עבודה ארוך וחם. איפה נמצאות הגיטות? ליד השדה, ליד הגפנים. בכרם. למה? כי אני רוצה לבצור וכמה שיותר מהר לדרוך על הענבים, אחרת מה קורה? איפה המומחה שלנו שם בחוץ? הענבים תוססים. אני כמה שיותר מהר צריך להתחיל את התהליך של העבודה. עם זיתים זה פחות בעיה. כל הדברים האלה ביחד. זאת אומרת, העובדה שהמסיק נעשה כבר בתחילת החורף, יום העבודה קצר, מזג האוויר יותר קר, הופך את תעשיית השמן לכזאת שצריכה בתי מלאכה סגורים. ולכן אנחנו לא קוראים לזה גת, אלא קוראים לזה, ולא קוראים לזה בד, אלא קוראים לזה בית בד. בית בד. מעשר זה המונח הערבי, וזה מהפועל לעצור, את השמן עוצרים. שימו לב שבעברית יש לנו, למינים האלה יש לנו מונחים מיוחדים. אנחנו לא סתם כותפים זיתים, אנחנו מוסקים אותם. אנחנו לא סתם כותפים תמרים, אנחנו גודדים אותם. אנחנו לא סתם כותפים זיתים, ענבים, אנחנו בוצרים אותם. אנחנו לא סתם כותפים תאנים, אנחנו אורים אותם. אנחנו לא סתם כותפים פשטן, אנחנו מפשטנים אותם. אולי אתה, שלמה. נו, איך נקרא קטיף הפשטן? לא יודעים. מי כותב? מה זה פשטן? פשטן זה מה שהקדים את הכותנה. הכותנה. זה לפני הכותנה, זה גידול אחר. אנחנו עוצדים, את הפשטה עוצדים. עוצדים. עם עין. עוצדים? עצד. לוח גזר, לוח לוח חקלאי עתיק מתקופת בית ראשון, שמדבר על העונות החקלאיות, מדבר על ירח עצד פשט.
נכון, זה לא היה בתשבצים אף פעם. את הפשטה עוצדים, וגם התוצרת החקלאית, זה לא תפוח, שאתה כותב את התפוח ויש לך תפוח מבושל ומיץ תפוחים, אלא יש לך את הענבים ויש לך יין, יש לך זיתים ויש לך שמן, זה בגלל החשיבות של זה, והעונה היא כאמור בחורף, ולכן זה תמיד בית בד הוא מקום סגור, הוא מקום סגור. למה? גם כי מזג אוויר קר וגם כי אז אני יכול לעבוד בלילה. בשטח הפתוח אני אשים נר, האור הולך לאיבוד, אבל אם אני שם כאן שני נרות קטנים, עושה לי אור ואני יכול לעבוד על זה גם בלילה. תוסיפו לזה עוד דבר. איזה מתקנים, איזה ציוד יש בגת? החמור. חמור יכול ללכת הביתה. אין ציוד, אתה לא משאיר שום דבר. בבית הבד אתה משאיר, יש קורה ויש משקולות. יש פה ציוד שאני רוצה שלא במהלך המסיק יהיה נעול וסגור, שלא ייקחו לי ולא יזיזו לי, ולכן בית הבד הוא תמיד מקום סגור. אבל זה חבל, זה בזבוז. זה בית שמשתמשים בו חודשיים בשנה, זה כמו כלי פסח. כן, מי שמקפיד על כשרות של פסח, אז יש לו מערכת כלים כפולה שהוא משתמש בה שבוע בשנה. תוסיפו את הבישולים שלפני לסדר, 10 ימים בשנה. צל לגאול אותה, הוא יכול גם להשתמש בלגאול אותה, לא? תלוי, לא כל דבר אתה יכול... וגם היום, אתה יודע, להגעיל אתה מתכוון, בחברת השפע שאנחנו חיים, אתה אומר, אני אחזיק הכל כפול. במקום כל פעם להכשיר את זה, למרות שאפשר, אתה אומר, אני מחזיק כל כפול, סכום כפול, צלחות כפולות, הכל כפול. למרות עכשיו, זה בעיה, כי זה תופס לך המון מקום. אני למשל, את כלי הפסח שלי אורז לתוך קופסאות קרטון, ושם בחוץ במחסן. אני לא מבזבז על זה ארון במטבח, כי אז הארון הזה לא מנוצל. יש דברים יותר פשוטים, הכל חד פעמי. זה כבר אידיאולוגיה שאני נגדה, אז עזוב. לא, אני לא אוהב חד פעמי, אבל עזוב, מעבר לעניין הזה, בית בד זה בזבוז של מקום. זה בזבוז של מקום. ולכן אני אעדיף לנצל מקום שהוא ממילא פחות שמיש. למשל, מערה. המערה הזאת אולי נחצבה לא בשביל בית בד. יכול להיות שחצבו אותה כדי להוציא מפה אבני בנייה, כדי לבנות את העיר, ואז יתקבל החלל. לגור פה זה לא כל כך מוצלח, זה לא כל כך נוח, אבל זה מצוין לבית בד. ולכן התופעה הזאת של בתי בד שנמצאים במערות, היא תופעה, לא אגיד תופעה מאוד מאוד נרחבת, אבל זה בהחלט תופעה, ואנחנו מכירים כמה דוגמאות, מספיק כדי שזה ייכנס למשנה. נכון, באזור של שפלת יהודה יש לנו כמה דוגמאות. וכן בית הבד שהוא בנוי בסלע. בית הבד שהוא בנוי בסלע וגינה אחת על גביו ונפחת. יש לי בית בד שהוא בנוי בסלע, זאת אומרת מערה, ומעליו למעלה יש שדה. עכשיו פתאום התקרה התמוטטה. למי זה שייך? זה שלמעלה. זה שלמעלה אומרים, תקשיב, כאילו השדה שלך ירד למטה ואתה יכול להמשיך לחרוש פה למטה, או שאולי יאמר בעל בית הבד לזה שלמעלה, תקשיב, אתה מצידי תחרוש באוויר. הקירות האלה הם שלי, כל מה שבין הקירות זה שלי, וזאת הרצפה שלי, גם אם פעם זאת הייתה, גם פעם זה היה השדה שלך. וכן בית הבד שהוא בנוי בסלע וגינה אחת על גביו ונפחת. אז למי השטח הזה שייך? לזה שלמעלה או זה שלמטה? זה 50-50. זה שעולה או זה שיורד. אומרת המשנה, מסכת בבא מציעא, הרי בעל הגינה יורד וזורע למטה, עד שיעשה לבית בדו קיפין. אומרת המשנה, השטח שייך, הגינה כאילו ירדה למטה, אתה רוצה לקבל חזרת הרצפה שלך, אתה בעל בית הבד רוצה לקבל חזרת הרצפה שלך, תבנה כיפה, כן, עם קשתות כיפות, תבנה לך תקרה חדשה, מעל התקרה הזאת אני יכול למלא באדמה, ואז אני אחזור לחרוש למעלה, ואתה תחזור לחיות למטה. מי שלמטה. זה, כאילו, תשמע, זה בעיה זאת אומרת, אני נשארתי על אותה אדמה, זה ירד לפה... זאת ההלכה, את רוצה עכשיו לפתוח את הדיון התלמודי, אין לי בעיה, אבל אני מביא את זה רק בתור... אני מביא את זה רק בתור דוגמה לכך שהמציאות שאנחנו פוגשים בשטח... לא, היה להם עוד בעיה, זה הרבה בעיות של היום.
המציאות שאנחנו פוגשים בשטח מחלחלת גם אל תוך המקורות, גם אל תוך החוקים הכתובים, כי בסופו של דבר המשנה, התלמוד זה ספר חוקים, וחוקים תמיד מתמודדים עם מציאות החיים, ואם מציאות החיים היא שיש בתי בד בסלע ויש בית בד ומעליו יש שדה ולפעמים התקרה מתמוטטת, אז באיזשהו מקום זה ימצא את מקומו גם אל תוך הספרות הכתובה. שאלות? טוב, אז מכיוון שכבר עברנו לדבר על חיי יום-יום, אז אנחנו נעלה חזרה אל תוך העיר ונלך לראות קצת בתי מגורים וקצת חיי יום-יום. לא, אז זה היה, כן. לא, אז זה היה גנת בסלע, ואז העץ צריך להיות מאוד אלסטי כדי שהמשקולות יורידו אותו. זה לא זז, אלה לא זזים. עכשיו, כדי שהמוט הזה יילחץ למטה ויסחוט אותם, אז החבלים הזה, מותחים אותו למטה על ידי שלוקחים את המוט הזה ולוקחים אותו למטה ואז זה מהדק. נכון. אתה יודע איפה השירותים? זה בסוף בחוץ. איזהו השיר? שמח בחלקו. זו תשובה אחת, אבל מה אומר רבי יוסי? איזהו השיר? כל שבית כיסא סמוך לשולחנו. יש לו שירותים בבית. אנחנו היום שבונים בתים, אנחנו בנינו לא מזמן בית, ובניגוד לכל שכנינו בנינו רק 2 תאי שירותים. רק 2. אבל הם רחוקים מהשולחן ופינת אוכל, לא? את השירותים שקרובים לפינת אוכל, אשתי אמרה, זה תמיד מעצבן אותה, השירותי אורחים האלה, לא צריך. מי שצריך להיכנס פנימה. משתין על האסלה, שלא ישמעו את הרעש של המים שאתה... אולי אתה. בעת העתיקה השירותים, עושים צרכים מחוץ לעיר. אנשים עשירים, יש להם שירותים בבית. זה ממש... חוץ לבית. כאילו היית צריכה שירותים, היית מחרבנת בדרך עד האחר. כן, הכל על בסיס בורות ספיגה. קודם כל העיר לא כזה. בטח שהיה מעניין, אני גדול שלי יודע לנו שירותים מחוץ לבית. איזה דיון יש פה. במושב רווחה. טוב חבר'ה, אני זוכרת. הייתה כזו רווחה שלכל אחד היה שירותים פרטיים מחוץ לבית. זה מושב רווחה או מחלקת רווחה? מושב רווחה. אבל ככה זה היה, את מדברת על שנות ה-50? לא, אצלי לא, אבל זה סיפורים. שנות ה-50, סיפורים. את יודעת איך אנחנו חיינו? את חושבת שהיה נייר טואלט? עם העיתון שבערב היינו זה? לא נכון, באמת? כן, אני זוכרת את העיתון. למה את חושבת שיש לו תחת כזה חלק? הוא ליטש אותו כל הילדות. אם היה סיאס נייר, אז אמא שלו הייתה רוצה לקרוא ידיעות אחרונות, הייתה אומרת לו תתפשט, אגוזי. אם לא תפסיק את זה, זה פשוט לא ייגמר בקטע הזה. זה הולך ומתלהט. כן, עכשיו דיברנו רק על הזה, מה על הרע? חבר'ה, גמרתם מחרה. בואו, אני רוצה דווקא לדבר על דברים אחרים. אנחנו נמצאים בבית מגורים טיפוסי ביודפת. בכלל צריך להבין שבתי מגורים בעת העתיקה זה לא כמו היום. הרבה מאוד מהדברים שאנחנו עושים היום בבית, אז היו עושים בחצר. למשל, הבישולים היו בחצר, הכביסה הייתה בחצר. הבית שימש לשינה, ובחורף אתה לא יכול לשבת בחוץ אז אתה יושב בפנים, אבל זה בתים הרבה יותר פשוטים ממה שיש היום. זאת אומרת, החיים באמת חיים מאוד פשוטים. יש להם בבית את בור המים, יש שם בור אחד ופה בור נוסף. לא מה שהמערה הזאת בקצה, אלא בור שמש מתחתייך, יש בורות מים. בורות המים זה הברז המקומי, כי אין מערכת אספקת מים וביודפת גם אין מעיין, ולכן אתה אוגר את מי הגשמים והמים האלה עכשיו יספיקו לך לכל השנה. עד בור טוב יספיק לך לשנה וחצי, זאת אומרת מעונת גשמים ועד אמצע עונת הגשמים הבאה, כי אתה אף פעם לא יודע מה יהיה המצב, וכמובן שלתוך בור המים הזה לא נכנסים כדי לא לזהם את המים, והמים האלה אנחנו נשתמש בהם לרחצה ושתייה ובישול וכביסה וכל מה שצריך, והם היו בזבזני מים הרבה פחות מאיתנו. אנחנו היום הרי מבזבזים בצורה נוראית, כל פעם שאנחנו מורידים מים בשירותים 9 ליטר הולכים ככה, 9 ליטר,
והעולם המודרני הוא עולם מאוד מאוד בזבזני במשאבים, אבל הם היו כמובן הרבה יותר חסכוניים. ובכל זאת, היה להם בבית משהו שהיום גם אנשים מאוד מאוד דתיים ואדוקים לא מחזיקים בבית. מקווה. אז הנה למשל, פה נמצא מקווה כבר של יחידת המגורים הבאה, אבל נמצא פה מאחוריי. מה זה מקווה? יש פה רימות של יתושים. מקווה זה בור מים קטן, גודלו ההגדרה היא 40 שיער, רק שיש מחלוקת כמה זה שיער, אז בואו נאמר סביב 500 ליטר, ובניגוד לבור מים שנועד לאגור את המים ולהשתמש בהם, מקווה הוא בור מים שנועד כדי שיכנסו ויצאו ממנו, ולכן יש לו גרם מדרגות, לא צריך דווקא 7 מדרגות, פה יש 3, 1, 2, 3, אני יורד, טובל ועולה בחזרה. מקווה קטן ביתי, לא מקווה, יש עכשיו, קצת בחדשות עכשיו איזו שערה סביב העניין הזה. תנו לטבול בשקט. לא, שלא יסתכלו הרבנים מלמעלה. לא, זה שרק מי ינהל את המקוואות. שמה רק? על הניהול של המקוואות. יש עכשיו איזו שערה. כן, בטח, חוק המקוואות, העבירו עכשיו בכנסת. טוב, שרוצים הרבנים. יופי, אז זה מביא אותי בדיוק לנקודה שרציתי להעלות. אנחנו רגילים להתייחס לנושא של מקווה בהקשר הנשי. זה גם הבדיחות שרצו פה בהתחלה. אישה אחרי שהיא סיימה מחזור חודשי, היא איזושהי תקופה של לידה ואז היא צריכה לטבול. בתקופת בית שני, דווקא הנשים הטובלות היו אחוז קטן מתוך מי שהשתמש במקווה. למה? משתי סיבות. סיבה נשית וסיבה גברית. הסיבה הנשית היא, אישה שצריכה לטבול זה רק אישה שקיבלה מחזור חודשי. עכשיו, אישה מקבלת מחזור חודשי אם במקרה היא מה שנקרא לא בעגלה ולא בזמן קריב. מה זה בעגלה בזמן קריב? זה אותה אחת שיש לה אחד בעגלה ואחד בבטן. עכשיו, אני מחזיר אתכם 2000 שנה אחורה, לפני המצאת האנטיביוטיקה ולפני הדולות בחדרי הלידה וכל הדברים האלה. אישה בגיל הפוריות, אישה שהיא נשואה, נגיד ניקח בין 17 ל-37, בסדר? 17 ל-37, 20 שנה יש לה. כמה ילדים היא תלד ב-20 שנה האלה? 20 ילדים. לא, היא תלד 3, יישארו 3, יהיה לה 20 הריונות. מצוין, יהיה לה 20 הריונות ומתוכם יישארו 3 ילדים. כי מה לעשות שתמותת תינוקות היא בעצם הגורם הגדול להעלאת תוחלת החיים. העובדה שפשוט פחות תינוקות מתים. מצד אחד אנשים פחות מתים בצעירותם, בתינוקותם, ומצד שני הם מאריכים ימים. אני לא רוצה להעליב פה אף אחד, אבל אתם חבורה של גריאטרים מופלגים במונחים של העת העתיקה, כי כבר אתם מעל גיל 50. אפילו הצעירה שבכם היא כבר מעל 50. אנחנו בלשון עבר מחלקה גריאטרית. אנחנו כבר לא, שלמה. אמרתי. אתם מתחת לאדמה. אנחנו לעיתים חיים, על מה אתה מדבר? אז אני אשאל אותך שאלה. דבר בשם עצמך. אז אני אשאל אותך שאלה, אז למה לפני החתונה שולחים את הבחורה למקווה? רגע, שנייה. אתה יודע למה? זה כמו אוטו חדש. כי אם היא נכנסת למים ולא יוצאים בועות, סימן שהיא פסולה. אם יוצאים בועות... נראה לי פה כולם היו יוצאות פה בבל, זה היה יוצא פה מחבש. חברים, בואו תהיו בבקשה איתי. במהלך 20 שנות הפוריות, אישה, או שהיא נמצאת עכשיו בהיריון, או שהיא מניקה. זאת אומרת, היא לא צריכה הרבה פעמים לטבול במהלך השנים האלה. לפני כן היא לא צריכה כי היא לא נשואה, אחרי כן היא ממילא כבר לא בגיל הפוריות, אז אין בעיה. זאת אומרת, דווקא נשים הן לא קליינטיות גדולות של מקווה בעת העתיקה. אז מי כן? דווקא הגברים. למה? למה הגברים? מכיוון שכל גבר ששכב עם אשתו בלילה, הוא עכשיו טמא בטומאת קרי. ואם הוא כהן והוא רוצה עכשיו לאכול תרומה, הוא צריך לטבול. ואם הוא רוצה עכשיו לייצר שמן ושהשמן הזה יהיה טהור, אז הוא צריך לטבול, ולכן דווקא הגבר צריך להשתמש במקווה הרבה יותר. למה הוא טמא? כי שכבת זרע מטמאת. שכבת זרע מטמאת, ולכן כל... עכשיו, זה נכון שגם האישה מהבחינה צריכה לטבול, אבל האישה לא מייצרת את השמן. למשל, ייצור שמן, מקפידים לייצר אותו שהשמן יהיה טהור, שגם כהנים יוכלו להשתמש וגם אפשר יהיה להדליק ממנו שמן במקדש. ולכן מי הפועל שבא לעבוד בבוקר, לפני שהוא מעביר כרטיס, צריך לטבול. גם בשמן חילקו מעשר לבית המקדש? ברור. כל דבר, מה, איסרו מכל דבר.
ולכן כשבית המקדש קיים, הצורך בטהרה הוא הרבה יותר משמעותי בחיים. זה לא איזה מין מנהג חסידות כמו היום, שיש חבר'ה שהולכים לטבול בערב שבת, או כל מיני צדיקים כאלה שטובלים כל בוקר. זה, המיינסטרים הדתי לא עסוק בלטבול כל היום. אבל אז זה היה משהו ממש, משהו יומיומי. אולי ככה טיפה להרחיב על העניין הזה של טבילה, מה בעצם הרעיון של זה? זה היה לכל בית? זהו, אז אני לא יודע אם זה היה לכל בית, אבל זה היה מאוד נפוץ. בתוך בית. אבל זה גם סמל סטטוס, לא? מה זה? זה גם סמל סטטוס. יפה, אז זה בדיוק מזה התחלתי. אמרתי לכם שאנחנו נמצאים בתוך בית מגורים די שגרתי, אבל גם בתוך בית המגורים השגרתי יש פה משהו שאולי בעינינו היום נתפס כסמל סטטוס, אבל ביניהם זה היה משהו מאוד בסיסי. אם דיברנו קודם על איזהו השיר זה שבית הכסף סמוך לשולחנו, רכב פרטי, זה משהו שנתפס היום כסמל סטטוס? לא, לכל אחד יש רכב ולהרבה משפחות גם שניים. זה עניין של תקופה. יפה. זאת אומרת, זה לא רק עניין של תקופה, זה גם עניין של סדרי עדיפויות וזה עניין של נורמות, ובנורמות שלהם מקווה היה משהו מאוד נצרך, אתה לא יכול בלי מקווה. אז לא יודע אם היה בכל בית, אבל זה היה משהו, כן, היו מקוואות פרטיים, זה דבר הרבה יותר נפוץ, ולא איזה אחד כזה בשכונה שמישהי פעם בחודש הולכת לטבול. לא, בעלה הולך לטבול כל בוקר, כי הוא צריך את זה לעבודה. עכשיו, כמה מילים בכלל העניין של הטבילה, וזה קשור גם למקווה הזה, כי אם תסתכלו פה, אתם תראו פה מים כאלה מעופשים, לא נראה משהו שבדיוק רוצה להיכנס אליו. מקווה זה לא ניקיון. אתה יכול להיכנס לתוך מים מעופשים ומלוכלכים, ולצאת טהור, ולהיכנס לתוך מים נקיים ומסוננים, ולא לצאת טהור. למה? שנייה נרחיב על העניין הזה בכלל של טומאה וטהרה. הרעיון הבסיסי של טומאה וטהרה קשור למוות. רוב הטומאות קשורות למוות. אישה שיכולה הייתה להיכנס להיריון ולא נכנסה להיריון, אז הרחם שלה מדמם. זאת אומרת, בעצם יש פה סוג של חוסר חיים או כאילו סוג של מוות, ולכן זה כרוך בטומאה. טומאת זרע שלא הגיע לאיפה שהיה צריך להגיע, זה טומאה. נגיעה בשרץ מת, זה מוות, זה טומאה. ואתה רוצה עכשיו בעצם לעשות ריסטארט למערכת, אתה רוצה עכשיו להחזיר משהו לחיים. איך חוזרים לחיים? איך אתה חוזר חזרה לנקודת ההתחלה? מים. אתה נפטר מכל הלבושים, אתה חוזר להיות עירום כביום היוולדך, ואתה חוזר חזרה אל הרחם. כשאדם נכנס לתוך המקווה, הוא כאילו חוזר חזרה לרחם, חזרה על מי השפיר, וכשהוא יוצא מתוך המקווה, זה כמו לידה מחדש. זה הרעיון. וזה לא עניין של ניקיון. המקווה, כדי שהוא יהיה כשר, צריך שהמים בו יהיו מים שיתמלאו באופן עצמאי, מי גשמים. לא מים שאובים. עכשיו, יופי, בחורף אתה יכול למלא נגיד כל שבועיים כשיורד גשם, אבל מה בקיץ? אז יש כל מיני פטנטים היום איך להחליף מים וכולי, אבל הנקודה היא לא הניקיון. המים יכולים להיות מים מאוד מעופשים, אבל העיקרון של להיכנס למשהו שהוא טבעי, אתה כאילו חוזר חזרה אל הרחם, חזרה לדבר הטבעי, הדבר הזה זה בעצם הרעיון של הטומאה והטהרה. כן, פה אתה מקבל בילהרציה, אבל אתה יוצא טהור. טהרה וניקיון זה לא אותו דבר. אז הצצנו קצת לחיי היומיום שלהם דרך התעשייה של השמן ודרך המקוואות, ומפה אני רוצה לחזור חזרה לסיפור של הקרב. אנחנו נלך פה בשביל ונעלה אל אחד מבורות המים, ושם נחזור אל יוספוס ואל סופו של הקרב. הפתח למעלה הוא פתח קטן,
ולמטה הבור מתרחב. הפתח של הבור נמצא שם, זה הפתח שאיבה. זה הפתח שאיבה וגם הפתח מילוי. אין הבור מתמלא מחולייתו, הכוונה שכדי למלא את כל החלל הגדול הזה במים, אתה לא מספיק שתפתח את הפתח שם למעלה. גם אם הפתח הזה היה קיים, שזה לא, זה התמוטטות מאוחרת, אבל גם אם הפתח הזה היה קיים, זה לא ימלא את הבור, ולכן לכל בור מים אתה חייב לעשות מערכת איגום, מרזבים מהגגות של הבתים. זה מקום יחסית שם גבוה. בסדר, אז תופסים את כל המים שמנקודה גבוהה יותר, ואת כל המים מהגגות של הבתים מסביב, והכל מתמלא, ובאמת הבור הזה לא היה מלא עד לגמרי. אם תסתכלו טוב, אתם תראו את הטיח. אתם תראו על הקירות את הטיח. עכשיו תסתכלו. אתם רואים את הטיח ואתם רואים שיש פה איזושהי מדרגה, זאת אומרת יכול להיות שבמקור הבור היה קטן יותר ואחר כך הגדילו אותו, וגם יכול להיות שמי שבנה אותו החליט שהוא לא ימלא את כולו, אלא ימלא עד בערך מטר מעל הראש שלי. זה הרבה מאוד, זה כמה אלפי קוב, זה כמות מאוד מרשימה, ואני מניח שהבור הזה הוא לא בור פרטי אלא בור ציבורי. זאת אומרת הוא משמש גם לצרכים ציבוריים וגם לשנות בצורת, שאז אפשר למכור לאנשים את המים. זה בור מאוד גדול במושגים של בור פרטי. לא נכנסו פנימה. עכשיו, הבור הוא סגור, אז הוא גם לא מקבל שמש. הוא גם מטויח, זה מטויח גם. הוא מטויח כדי שהמים לא יחלחלו. לא נכנסים פנימה, אין פה בעיה של שמש, אז אין, זאת אומרת, לא נכנס שמש, אז אין בעיה של עצות. אבל גם יש פה עניין של יתושים, יש פה עניין של... לא, זה סגור, זה מים נקיים, מים מצוינים, אפשר לשתות אותם ככה. אבל איך אתה יודע שזה בור מים? סליחה, לא שמעתי. אני רואה את הטיח, הטיח הזה הוא טיח הידראולי, אתה רואה שזה מטויח. זה לא סתם מחצבה, אלא כן, השתמשו בכל האבנים האלה לבנייה, אבל בסוף קיבלו חלל, תייחו אותו כדי שהמים לא יחלחלו. ממה עשוי הטיח הזה? הוא עשוי מסיד, מאפר. אפר נותן לזה קצת איזושהי שמנוניות מסוימת שמגדילה את האטימות. בתקופה הביזנטית למשל הם תוקעים בפנים חרסים. על בסיס סיד אבל בעיקר. אני חשבתי שזה המועדון. חצוב, זה מלאכותי לחלוטין. אולי ישיבות, נכון? זה נראה ככה? תראה פה. שרשרת אחד, מעבירים אחד לשני ומעלה. שחופרים את המנהרות בעזה היום. כן. פתח הוא למעלה, אתה רואה את האור, את השמש. יש פתח קטן, בקוטר של בערך חצי מטר, שם. לא, השאלה נכונה. איך אתה מוציא... מפה הוציאו אותו. משם, מלמעלה, כן. עכשיו, יכול להיות שגם היה איזשהו פתח מהצד, לא יודע, לא נראה לי, אבל יכול... יש כאלה, חברים, ביהודה ושומרון אפשר למצוא כאלה בורות, ובנוסף גם בכפרי הגליל, אבל ביהודה ושומרון יותר משתמשים בזה, בורות כאלה פעילים. לא, זה עבודה של כמה חודשים. ב-1948, זה מהגורות, זה קצת אחרת. חברים, ב-1948... זה קרטון או גיר, הסלע פה? גיר. ב-1948, כשידעו שהולך להיות מצור על ירושלים, הלכו וניקו את כל בורות המים, ובחורף של 48, ינואר, פברואר 48, מילאו את בורות המים, כדי שאחר כך, כשעת המצור על ירושלים והערבים פוצצו את הצינורות מכיוון נאמנות ראש העין, אז השתמשו בבורות מים לצורכי שתייה. שיר של נעמי שמר. כן, אבל זה דווקא לא על 48. בורות המים. חזרנו בורות המים. אני רוצה לנצל את הבור הזה כדי להשלים את הסיפור שלנו על הקרב ביודפת. אחרי 47 ימי מצור, הרומאים מצליחים לפרוץ פנימה, ומה שהם רוצים עכשיו לעשות זה לתפוס את כולם, את מי שאפשר למכור לעבדות, לקחת בשבי, ומי שלא, להרוג. זקנים, ילדים, תינוקות, כל מי שלא מתאים לזה, להרוג אותו. ובאמת, קודם ירדנו לכיוון בית הבת וראינו קבוצה אחרת שעלתה מלמטה, היה שם את מי שהדריך אותה זה מוטי אביעם, החופר של האתר, והוא עצר, הנקודה שבה הוא עצר זה נקודה שבה נחשף בור מים, ובתוך בור המים גילו קיר ומאחוריו ריכוז של עצמות, וההנחה היא שבשלבים יותר מאוחרים חזרו לפה היהודים ואספו את עצמות ההרוגים וקברו אותם בעצם בתוך אחד מבורות המים. זה היה כבר אחרי זמן, ולכן לא נשארו כל העצמות, אלא נשארו בעיקר גולגלות ועצמות ירך, עצמות הארוכות, עצמות הגן, דברים כאלה, עצמות היותר חזקות. אז שם במקרה הוא פשוט יש קבר, וגם אחר כך קברו מחדש את העצמות ועשו טקס ממלכתי ושמו כזה שלט יפה. אבל אני לא רוצה לדבר על בור המים ההוא, אלא על בור מים אחר, ולא על מי שנהרג, אלא על מי שלא נהרג, ואני רוצה לדבר על מי שהנהיג פה את הקרב, יוסף בן מתתיהו. יוסף בן מתתיהו נולד בירושלים בן למשפחת כהנים, שזאת האצולה המקומית של ארץ ישראל באותה תקופה,
ובין היתר גם יצא לו פעם לנסוע לרומא, ראה עולם מה שנקרא, וכאשר המרד פורץ, בשיטה המפאיניקית הידועה, ממנים אנשים משלנו לתפקידים החשובים, לאו דווקא לפי הכישורים שלהם. ויוסף בתור כהן מירושלים נשלח להיות מפקד הגליל, אלוף פיקוד צפון. זה קצת יצר בעיות, כי כאן בצפון הוא פוגש מנהיגים מקומיים שלא כל כך אוהבים את הרעיון הזה, למשל יוחנן מגוש חלב, ויוספוס פלביוס לימים, זאת אומרת אותו יוסף בן מתתיהו, כשהוא ישב לימים ברומא לכתוב את הספר תולדות מלחמת היהודים ברומאים, אז הוא ישתף אותנו בכל ההתמודדויות שלו כמפקד הגליל עם האוכלוסייה המקומית. והוא יספר לנו למשל כי כבר צפה את אחרית היהודים הרעה והבין כי רק באחת יבשעו אם ינחמו ממעשיהם, ואף כי האמין יוסף אשר יסלחו הרומאים לחטאתו, בכל זאת נקל היה לו למות שבעתיים מבגוד בארץ אבותיו ומנבל את משרת שר הצבא אשר הפקיד העם בידו. יוסף עצמו חצוי, מצד אחד הוא אלוף פיקוד צפון, ומצד שני הוא חושב שאולי המרד הזה הוא טעות. מצד אחד הוא ראש השב"כ שממונה על מלחמה בטרור הפלסטיני, ומצד שני הוא חושב שצריך לדבר עם החמאס. סתם, נותן דוגמה מופרכת, לא חושב שיש דבר כזה. כן, מי שראה את הסרט שומרי הסף. דווקא לפעמים האנשים שמתעסקים במלחמה, הם דווקא אנשים שרואים את הדברים גם קצת אחרת, וגם יוסף מהבחינה הזאת הוא כזה. וכאשר הקרב בעצם נכשל, יוסף נמלט. אני אדלג פה על כמה חלקים בכיבוש. ככה. הוא נמלט מפה? הוא לא נמלט. רגע, שנייה. כאשר פרצו כל צבאות הרומאים בתוך העיר, הקיצו האנשים למען יראו בעיניהם את האסון אשר מצאם, ויווכחו ברגע מותם כי נפלה עירם ביד צר. והרומאים זכרו את כל התלאות אשר עברו עליהם בעת המצור, ולא נתנו חנינה לאיש ולא ידעו רחמים. רק לחצו את העם מראש העיר אל המורד בחמת רצח. והמון הצבא הרומי נשפך כזרם מראש ההר, והדבר הזה העיר רבים מבחורי חיל יוסף לטרוף את נפשם בכפם, זאת אומרת גם פה יש את העניין של ההתאבדות. ביום ההוא המיתו הרומאים רק את ההמון אשר ראו עיניהם, ובימים הבאים חקרו את המחבואים ושחטו את האנשים אשר הסתתרו במהרות ובמנהרות. אנשים הסתתרו והרומאים עוברים ומחפשים את בורות המים האלה, ומחפשים את המקוואות ואת הבתים ההרוסים וכל זה, כדי לחסל את כולם. הנה, הנתונים שלו שם על הפתח. והרומאים חיפשו את יוסף בגודל חמתם עליו. כאשר נבקעה העיר, התגנב יוסף בעזרת אלוהים, אלוהים מתערב בו, אלוהים עובד אצל יוסף, בין שורות האויבים, וירד אל בור עמוק על מחובר אל מערה רחבת ידיים. יוסף יורד אל איזשהו בור, ושם יש מערה גדולה, שאולי היה שם גם קצת אספקה או משהו כזה, ושם הוא מתחבא. ושם מצא 40 אנשים נשואי פנים, אשר הסתתרו גם הם, ואיתם צידה די אורחות ימים רבים. מישהו שם כבר הכין את המקלט הזה, קצת מזכיר לנו את מרד גטו ורשה, שמכינים את המקלטים, את המרתפים, ומה שהנאצים עושים, לא רוצה לטעון שהרומאים הם נאצים, אבל מה שהנאצים עושים שם בגטו ורשה, הם עוברים בניין, מוצאים את המסתורים האלה, מזרימים פנימה עשן, גורמים לאנשים לצאת החוצה, ומחסלים אחד. חשובים, אנשים מכובדים. בלילה עלה מן הבור לבקש לו דרך להימלט מן העיר, אבל הוא לא מוצא. זאת אומרת, הוא מחפש בלילה איך בכל זאת לברוח בין המשמרות ולא מוצא, וביום השלישי נתפסה אישה אחת בידי הרומאים וגילתה להם את המקום אשר נמצאו בו יוסף וחבריו. אחרי 3 ימים, אישה שנתפסת בשבי, ידעה, אני לא יודע מאיפה, שיוסף נמצא במקום הזה, והרומאים מגיעים, הם לא נכנסים פנימה לתוך הבור, כל מי שייכנס עלולים לחסל אותו, אבל הם עומדים בחוץ ואומרים לי, יוסף, אנחנו יודעים שאתה פה. זהו, לחדנו אותך. התור הזה תור רציני. זה הזכר כהן, כן?
יוסף רוצה להיכנע, אבל האנשים שנמצאים איתו אומרים לו, אל תעשה את זה, כי איך אנחנו, אם אתה תיכנע, איך נחיה בלך? אתה המנהיג שלנו, זה מצד אחד, ומצד שני אומרים לו, ידעת להוביל אותנו אל הקרב, אז עכשיו תדע גם למות ביחד איתנו. ומה שיוסף עושה, זה את הדבר הבא. וגם בעת המצוקה הזאת לא נבצרה מזימה מיוסף, באמינו כי האלוהים ישמור עליו מרעה, והשליך את נפשו מנגד וקרא אל חברו. אם אחת גזרתם למות, הבו ונפיל גורלות, מי ממנו ימית את חברו. כמו הסיפור במצדה, נעשה גורלות, כל מי שנבחר יהרוג את החבר שלו, ובסוף האחרון ייפול על חרבו. הנלכד בגורל ייפול בחרב והבא אחריו, וככה יהיה משפט אחד לכולנו, לא יטרוף כל איש את נפשו בכפו, ואין לא לצדק יהיה הדבר, וינחם איש ממחשבתו אחרי רצח אחיו, ונפשו תהיה לשלל. זאת אומרת, לא כל אחד יצטרך להרוג את עצמו, אלא כל אחד יהרוג את חברו, כי להתאבד זה דבר מאוד חמור. והדברים נאמנו בעיני האנשים, והם נפתו לדבריו להפיל גורלות. לאחרונה נשאר אח יוסף עם חברו לבד, אולי היה זה מקרה ואולי אצבע אלוהים, הלאה בפוקס, השניים האחרונים שנשארו היו יוסף בעצמו ועוד חבר, אולי מקרה, אולי אצבע אלוהים ואולי רצח מקומי. מישהו דאג לתחמן, הוא עצמו, והוא לא רצה להילחד בגורל ולמות, ועל כן פיתה את חברו לכרות ברית עם הרומאים ולחיות. יוסף בן מתתיהו מצליח לשכנע את החבר שלו להסגיר את עצמם לידי הרומאים, הוא עולה למעלה, לוקחים אותו בשבי, ומכאן והלאה הוא בעצם הופך להיות לבן לווייתו של אספסיאנוס ובעיקר של טיטוס. הוא נשאר צמוד אל טיטוס. שנה אחר כך הקיסר ברומא ימות, וטיטוס, אספסיאנוס ייסע לרומא ויהיה שם הקיסר, ומי שימשיך את דיכוי המרד יהיה טיטוס, ויוספוס לאורך כל הדרך הוא צמוד לטיטוס, הוא בן חסותו, וגם כשהוא, בהתחלה הוא עזוב ואחר כך גם שחררו אותו. זאת אומרת, באיזשהו מקום יוספוס עובר צד, והופך להיות היסטוריון החצר של טיטוס, כי הספר הזה הוא אמנם תולדות מלחמת היהודים ברומאים, אבל הספר, מי שקורא אותו, מעבר לזה שאנחנו צריכים להבין שגם צריך לקרוא את זה כספרות, לא רק כהיסטוריה, בסך הכל הוא יודע גם להעביר ביקורת על הרומאים, למעט אחד. יש אחד פה שתמיד יוצא גיבור, וזה טיטוס. את הספר הזה הוא בהחלט ספר שמהלל את טיטוס, ופה אני רוצה באמת לשאול את השאלה על מה אנחנו עושים עם היוסף הזה. האיש שהיה אלוף פיקוד צפון, יושב היום במפקדת החיזבאללה, בוגד. כן. כתבו עליו שמצד אחד הוא היה בוגד, אבל מצד שני אנחנו ידענו את ההיסטוריה של כל הסיפור הזה בגלל שהוא... בזכותו. בזכותו ידענו את הסיפור על כל מה שקרה פה באזור. כן. זה עדיין לא פותר אותו מלהיות בוגד. כשהייתי בכיתה ז' או ח' למדנו את היסטוריה של תקופת בית שני, ואז עשתה המורה, עשתה משפט בכיתה ליוסף פלביוס. בחרה המורה איזה 3-4 חבר'ה חוכמולוגים, אמרה לנו אתם תהיו הסנגורים שלו, וכמה חבר'ה שיהיו הקטגורים וחבר'ה המושבעים. היה משפט, ובמשפט הזה מה נפסק? התחלתי ואמרתי שהמורה בחרה את החוכמולוגים של הכיתה שיהיו הסנגורים. זוקה. זה הבדיחה של סורמלו מירושלים. הגיהנום וגן עדן נמצאים קומה מעל קומה. למטה גיהנום, למעלה גן עדן. יום אחד נהיה חור ברצפה של הגן עדן, וכל הריחות הרעים עלו מהגיהנום. אמרו גן עדן לגיהנום, תתקנו, כל הסירחון, אמרו גיהנום לגן עדן, לנו זה לא מפריע. יש לכם בעיה, תתקנו אתם, הלכו למשפט, מי ניצח? הגיהנום, למה שכל העורכי דין הטובים שם. אז גם במשפט אצלנו בכיתה ז' ניצחו הסנגורים, אבל באותם שנים פחות או יותר, איפשהו בסוף שנות ה-80, הייתה סדרה בטלוויזיה שעשה אלעזר ויצטום, לא דוד ויצטום, אלעזר ויצטום, הוא עשה סדרה שנקרא נאשם מת מזמן. הביאו לאולפן שופט בית משפט עליון, לא זוכר מי זה היה את המנחה אלעזר ויצטום, והיה סנגור וקטגור מבחירי עורכי הדין בארץ. היה שם את בר כוכבא ועוד כמה שאני לא זוכר, והיה את יוסף בן מתתיהו. אני זוכר שאחד מעורכי הדין, לא זוכר אם היה התובע או
התובע או העורך דין, סנגור, היה דן אבי יצחק. זאת אומרת, ממש מהשורה הראשונה של מערכת המשפט בארץ. למנחה בטלוויזיה היה קצת יותר שכל מאשר לנו בכיתה ז', והיה דיון. הסנגור טען והקטגור טען והשופט ניהל את הדיון, ותמיד בנקודה שבה השופט דפק על השולחן ועמד לתת את גזר הדין, עצר המנחה ואמר... פרסומות. זה היה ערוץ אחד, אין פרסומות. עצר המנחה ואמר, אתם הצופים תשפטו. הדרכים בספרי העיתים מובילות אל יוספוס. הערות בשולי הכתוב תאמרנה, עיין ביוספוס. שיר שנקרא יוספוס, כתב אותו יצחק שלו, המשורר, אבא של מאיר שלו. הדרכים בספרי העיתים מובילות אל יוספוס, הערות בשולי הכתוב תאמרנה, עיין ביוספוס. בלעדיו, אין חומה ראשונה ושנייה, אין עיר עליונה ותחתית, אין היכל ואנטוניה והורדוס, כל דברים שאמרת, אנחנו לא היינו יודעים בכלל על קיומם לולא יוספוס. ונאום אלעזר בן יאיר הנקרא באוזני נערי ירושלים העולים למצדה לאור לפידים, גם הוא לא יהיה. המקור היחיד לסיפור של מצדה, וגם לסיפור של יודפת, וגם לסיפור של גמלה, ולנאום היפה של אלעזר בן יאיר, שבטח כשהייתם בנערותכם עם תנועת הנוער, יקריא לכם המדריך ברוב פתוס במצדה, גם הוא לא יהיה. ילווני כצל בחומה, ינחני מגדל פצאל, אל דבשת גמלה יובילני, ובדרך יודפת, בתרמיל מסעי על גבי, מלחמת היהודים. כל שנה התייצב לפניי למשפט, וידי הנשלחת לחתום גזר דינו. יצחק שלו היה משורר מאוד לאומי. בניגוד לבן שלו שהוא איש שמאל, הוא היה איש ימין, רוויזיוניסט, ואני מניח שכשהוא כותב כל שנה התייצב לפניי למשפט, וידי הנשלחת לחתום גזר דינו, הוא מדבר על גזר דינו לחומרה, בוגד. וידי הנשלחת לחתום גזר דינו, נרתעת לפתע. מתן גזר הדין נדחה למועד מאוחר. גם המשורר נשאר באיזשהו סימן שאלה. השנים עושים את שלהם. מה באמת חשב יוסף? קשה לדעת. יכול להיות... זאת השאלה. עכשיו, יכול להיות שכמו רבים אחרים, בהתחלה הוא התלהב, והיה בטוח שוואלה, אנחנו יכולים להצליח. אני גם רוצה להזכיר לכם מה שאמרתי לכם כשנכנסנו ליודפת. ברקע מאחורה כל הזמן יושבת הצלחת המרד החשמונאי. אפשר להילחם באימפריה ולנצח. ואני מפנה אתכם לפולמוס גדול שהיה אחרי מלחמת יום כיפור, היה פולמוס בין יהושפט ארכבי, אחד מבכירי המודיעין, שהציג את כל הנושא של מרידות היהודים נגד הרומאים כאיוולת וחסר סיכוי, וענה לו דוד רוקח, אחד אז פרופסור פעיל, היום כבר פרופסור אמריטוס בחוג להיסטוריה, לימודים קלאסיים או היסטוריה של אוניברסיטת תל אביב, והציע על זה חוברת שבה הוא טען שלא, אפשר היה גם לנצח, וגם אני חושב שבקונסטלציה מסוימת שלא התרחשה בסוף, אפשר היה לנצח. אבל תוך כדי המלחמה, יכול להיות שבטוח היו הרבה מאוד אנשים שאולי בהתחלה הם התלהבו, אבל כשהגיע הצבא הרומי ליודפת, וראו בעין את אותם עשרות אלפי חיילים, הם אמרו, אוקיי, יותר הגזמנו. צריך להרים ידיים. ויכול להיות שגם יוספוס עצמו עובר את התהליך הזה. אבל יוספוס, מה הוא אומר לנו? יש פה כמה משפטים שאפשר לנסות להיכנס לראש שלו. למשל, באחד השלבים הוא אומר להם כך: הנה הגיעה השעה לצאת לקרב, כי אין לנו עוד תקווה להימלט, וטוב יהיה כי נקנה לנו שם טוב במחיר חיינו ולפני מותנו במלחמה, נפלי לעשות גבורות לזיכרון דור אחרון. מאוד מזכיר את נאום אלעזר בן יאיר במצדה. קרב כזה בשביל הנצח, בשביל ההיסטוריה, אבל יש הבדל מאוד גדול. מצדה זה כבר הסוף, מצדה זה אקורד הסיום של המנגינה העצובה הזו. יודפת זה רק בהתחלה. אתה לא מצליח עם הרומאים פה, לך למקום אחר, תמשיך שם. מה, כבר התייאשת? והתשובה היא שכן, יוספוס מתייאש. ולמה הוא מתייאש? הוא מתייאש מכיוון שיוספוס הוא אדם מאמין. הוא אדם מאמין, הוא מאמין באלוהים, ולכן הוא נושא את התפילה הזאת. ברגע ההוא נחה עליו רוח ממרום, והוא שם לנגד עיניו את החזיונות הנוראים אשר ראה בחלומו זה מקרוב. התפלל אל אלוהים חרש לאמור: בורא ישראל,
הנה טוב בעיניך לשבור את קרן עמך ולהצליח את מעשי הרומאים כולם, ובי בחרת לגלות את העתידות. על כן אני תוקע את כפיל הרומאים ברצון למען אחיה, ואתה עדי כי לא בוגד אני בלכתי אליהם, כי רק עבדך עושה רצונך. בבור המים, בבור, במערה שבה מתחבא יוספוס, יוספוס בתוך עצמו נאבק בין שני דברים. הוא נאבק בין השליחות הלאומית של מלחמה ברומאים לבין השליחות האישית שלו של לבשר. מה הוא צריך לבשר? הוא אמור לבשר לאספסיאנוס שהוא עומד להיות קיסר. בהמשך הפרק יוספוס מגיע אל אספסיאנוס והוא אומר לו, אני ראיתי חזון שאתה הולך להיות הקיסר, מה שבאמת יקרה תוך שנה. יש לו פה איזשהו מאבק פסיכולוגי אצלו בפנים בין השליחות הלאומית לבין השליחות האישית. אבל אולי נקודה יותר חשובה זה מה הוא אומר בתפילה שלו. הנה טוב בעיניך לשבור את קרן עמך ולהצליח את מעשי הרומאים כולם. במילים אחרות אומר יוספוס, אני אדם מאמין. אני מאמין באלוהים. עכשיו, אם אתה אדם מאמין, אז אתה חייב להניח שכל מה שקורה זה כי אלוהים רוצה, נכון? אתה חייב להאמין. זאת אומרת שאם הרומאים עכשיו מנצחים, זה מה שאלוהים רוצה. אתה חייב להאמין בדבר הזה. אבל גם רצה אותו כמתעד. וגם רצה אותו באופן אישי כמתעד. עכשיו, יוספוס יגיע לרומא, והוא יושב שם ברומא, והוא יכתוב, הוא יקים מוזיאון לעם היהודי שנכחד. אני קופץ אתכם שוב לשנות ה-40 לאירופה, פראג, הנאצים מרכזים בפראג הרבה מאוד אוצרות יהודייקה, כדי להקים מוזיאון לעם היהודי שממנו הם נפטרו, שכל העולם יראה את הדבר המנוון הזה, שאנחנו סוף סוף הצלחנו להכחיד מהעולם. יוספוס מקים מוזיאון ברומא, מוזיאון לעם היהודי שנעלם. למוזיאון הזה קוראים תולדות מלחמת היהודים ברומאים, וספר נוסף שנקרא קדמוניות היהודים. שידע העולם שפעם היה עם גדול ומפואר, וכדרכו של עולם העם הזה נעלם, וזה דבר מאוד טבעי, כי מי מכם הוא צאצא של השומרים, של האשורים, אכדים, איפה הם נעלמו כל האימפריות הגדולות האלה? גם לעמים יש תוחלת חיים. 1000 שנה, 2000 שנה, והם נעלמים, וגם העם היהודי, אחרי 2000 שנה, הגיע זמנו לרדת מבמת ההיסטוריה, וזה טבעי, ואני יוספוס אספר לכם את זה. ואם אנחנו מסתכלים על יוספוס היום בחוכמה שלאחר מעשה, לא מה שהוא אולי לא היה יכול לראות אז, אלא היום, יוספוס התייאש. יוספוס אמר, הסיפור הזה גמור. אנחנו היום מבינים שהוא טעה, שהייאוש שלו פה בבור הזה, לא יודע אם בבור הזה, אבל במערה ביודפת, היה קצת מוקדם מדי. ומסתבר שאותו עם שיוספוס כבר מספיד, ואותו עם שיוספוס חשב בהרבה היגיון, שהעם הזה זה כבר סיפור גמור, וזה מה שכן, קיצו הגיע, הוא כבר סוס מת, מסתבר שהעם הזה עוד מסוגל לרוץ ולבעוט ולצהול, וההוכחה לזה היא העובדה שאנחנו עומדים כאן במדינת ישראל ומדברים בעברית. אז האם יוספוס בינינו בוגד או לא בוגד, את זה אני אשאיר לכל אחד מכם להחליט בעצמו. כן. אני רוצה לדעת מה היה מצב היישוב בארץ לפני פרוץ המרד? סך הכל בארץ היה טוב פה, זה לא היה שהיה רע. אם אני חושב שלא היו נלחמים ונכנעים לרוב, אני חושב שהיינו זוכים הרבה יותר לזכות לראות דברים שהיו אז בתקופה הזאת. לא היה פה הרס ולא היסטוריה הייתה נחרבת פה. היינו מוצאים פה דברים שבאמת היינו יכולים... כן, זה בגלל, אתה יודע למה אתה אומר את זה? אני לא יודע מה שמת בקלפי, אבל אני בטוח שאתה ימני. איך אני יודע שבמהותך אתה ימני? כי אתה מתנשא. זאת אומרת, אתה יוצא מנקודת הנחה, אל תיקח את זה אישי. האמירה של הימין, של הפלסטינים יותר טוב אצלנו, היא אמירה מתנשאת. זאת אומרת, דווקא, אני חושב שדווקא אנחנו יכולים להבין שקם מישהו ואומר, אני לא רוצה את סיר הבשר הישראלי, אני מעדיף לחיות על סיר הפול הפלסטיני. יכול להיות, מה זה יכול? היהודים תחת השלטון הרומי, נגיד בסך הכל הכלכלה הייתה יציבה והיה בסדר, אבל הם היו משועבדים. והם באו ואמרו, לא, אנחנו רוצים להיות בני חורין. סליחה, מה, אנחנו לא עשינו את זה? מה, אנחנו לא אמרנו, אנחנו אמרנו לבריטים, בבקשה תישארו? לא. אנחנו אמרנו, בוז לספר הלבן, תסתלקו מפה, אנחנו רוצים מדינה לעצמנו. עכשיו, יכול להיות שהיה לנו הרבה יותר טוב להיות חלק מחבר הלאומים הבריטי. לא היה טוב לנו. אתה טועה, קודם כל אני שמאלני. בסדר, סתם. אני רוצה להגיד לך משהו. תשמע, בעקבות זה אנחנו ברחנו לגולה.
ועכשיו, אם לא היה קמה השואה, אז עד היום היינו על סיר הבשר, יושבים באירופה משוחרחים לא ברחנו, הבריחו אותנו. זה שפתאום קמה השואה, נזכרו, רגע, יש איזה מקום שאנחנו יכולים לשם שפעם היה שלנו. עכשיו, זה בדיוק, זה בדיוק ככה, מי שרוצה לסלף את זה, אז יכול לחפש בדרכים. אז אני אגיד לך... נכון, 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 הפוש היה מהשואה, נכון, אם לא הייתה שואה, הייתה ברברת עד היום. טוב, את התשובה של יד ושם כבר קיבלת. ביד ושם היום מאוד מקפידים להגיד שמדינת ישראל קמה לא בגלל השואה, אלא למרות השואה. אבל אני אתן לך תשובה לחלק הראשון שאמרת, שהוא פשוט לא נכון עובדתית. נכון שהרבה יהודים נהרגו במרד הזה וגם במרד בר כוכבא, אבל מאות שנים אחרי החורבן, היישוב היהודי בארץ ישראל הוא גדול ומבוסס, ואנחנו עכשיו נלך לראות בית כנסת מאותה תקופה, והסיבה שאנחנו הלכנו לחוץ לארץ היא לא כי מישהו תפס אותנו באוזן, אלא כי היה לנו קצת קשה והלכנו. זה דיון אחר. אבל לשאלתך הראשונה, הייתה יציבות כלכלית ויציבות פוליטית בארץ, אבל א', השלטון הרומי היה שלטון די נוקשה, ולקח הרבה מאוד מיסים, זאת אומרת, זה לא היה כזה תענוג. זה לא היה תענוג גדול. וזה דבר אחד, ודבר שני, ודבר שני, זה היה הדברים החריגים. באופן כללי הרומאים אמרו, מי שישלם לנו מיסים, לא נפריע לו. ברגע שאתה פוגע בזה, אז ייכנסו בך בכל הכוח, ופה ושם היו באמת חריגות. אני רוצה להגיד משהו. היהודים שאז היו זן שונה מאשר היהודים של היום. אני לא מסכים עם זה, אבל תן לי רגע לסיים את המשפט. אני חושב שמה שהניע בעיקר את המרד הזה, בסופו של דבר, היה הרצון לחזור לימי הזוהר של הממלכה החשמונאית, לחזור להיות פה עצמאים. זה מה שהניע אותם, גם במחיר של להילחם, וגם במחיר אולי שלא יהיה לנו מנהל תקין כמו אצל הנציב הבריטי, אלא את הקומבינות והבירוקרטיה הישראלית. ככה אני חושב. ואז אין לנו ארץ כל כך גדולה, כמו שהייתה בזמן החשמונאי. מדינת ישראל הייתה הכי גדולה. מדינת ישראל כוללת אזורים שלא נכללו במדינה. מדינה החשמונאית כללה אזורים שלא נכללים בשטח מדינת ישראל של היום, ולהפך. הנגב למשל לא היה בשטח המדינה החשמונאית. עבר הירדן כן, אז זה פחות או יותר אותו גודל. זה פחות או יותר אותו גודל, לא, לבנון לא. לבנון לא. בגן לאומי ארבל. אנחנו נראה רק את הרמה מלמעלה. מתחתנו יש מצוק, אנחנו נראה מצוק גדול, אבל אנחנו לא נראה אותו, לכן אני עוצר כאן כדי להראות לכם תמונה. אנחנו נהיה למעלה, ומתחתנו יש מצוק, שאם תסתכלו טוב על התמונה, אתם תראו שיש שם קצת מעקות מברזל וקירות בנויים מאבנים. כך זה היה נראה כשזה היה שלם. וזו מצודה מהתקופה העות'מאנית. מי שבנה אותה היה שליט דרוזי בשם פחר א-דין, שבמאה ה-17 פרס את שלטונו מקמר אלוז שבהרי הלבנון ועד בואכה הרי השומרון. איך אמרת? איזה? קמד אלוז? קמד אלוז, כן, בלבנון. זה המקום שהשלושי הנהדרים. יאללה, מה זה המעלית? אני לא צודק, אבל... אני אומר לך כן, כן, טוב. מה, מלבנון הראשונה? אבל סולטן יעקוב זה למטה זה בבקע. מסולטן יעקוב? סולטן יעקוב זה למטה זה בבקע, ואני מדבר איתך על הערים. קמד אלוז זה הכפר ש500 מטר מהצומת של סולטן יעקוב יותר למעלה. אוקיי, השארת לי שיעורי בית, תן לעשות איזה שיעורי בית. 200%. בסדר, אוקיי. אני אומר, נבדוק. ללמוד אני תמיד שמח. פחר א-דין המאה ה-17 בנה מצודה גדולה, אבל לא על המצודה הזאת אני רוצה לדבר, למרות שהשרידים שלה נראים בשטח. אני רוצה לדבר על אירוע אחר שקשור לדמות שכולם מכירים אותה, וזה הורדוס. עכשיו, הורדוס מתחיל את הקריירה שלו כמושל הגליל. אחר כך, כאשר פורץ פה מרד נגד הרומאים, הוא עוזב בסיועם של הפרטים, אימפריה פרסית באותה תקופה, הוא עוזב את הארץ והוא חוזר בחזרה עם כוח רומי כדי לדכא את המרד, ובין היתר למשל הוא כובש את ציפורי, שעברנו לידה ביום חורפי בשלג, הסתערות בשלג, ממש יחידת האלפיניסטים יש להורדוס, אבל פה יש לו אירוע נוסף. הורדוס
יצא להילחם בשוכני המערות. המערות האלה נמצאו בצלעות הרים תלולים, ומכל עבר לא יכול הצבא לגשת עליהן, כי רק משעולים צרים ונפתלים הוליכו אל פי המערות, והסלע אשר מעבר פני המערות מלמעלה ירד אל תהום עמוקה והיה זקוף על פי התהום. היהודים בגליל מנצלים את המצוקים למה שהמדריך של הקבוצה שהייתה פה עכשיו, ינון שבתיאל, קורא מקלטי מצוקים. הם לוקחים את המערות הטבעיות שיש במצוקים, מכשירים אליהם דרכים מפותלות ועקלקלות שקשה להגיע, חופרים בורות מים, מביאים צידה, והוא במחקרים שלו הגיע אל קדים, אפילו קדים ענקיים שאיכשהו הועלו למקומות האלה ומוצא מטבעות וחרסים, והיהודים השתמשו בדברים האלה כמקלט לשעת חירום, כמו שבשפלת יהודה הוא מערות מסתור, מחילות מסתור מתחת לאדמה, כאן השתמשו באותם מקלטי מצוקים. עכשיו תסתכלו על המצוק הזה, קצת מסובך להגיע אליו. אם אתה רוצה לבוא מלמטה, אתה בבעיה, כי כל מי שיושב שם תוקע אותך. אם אתה רוצה לבוא מלמעלה, אתה לא יכול בגלל שזה מצוק. מה עושה הורדוס? ואחרי כן מצא תחבולה מחוכמה ומסוכנה יחדיו. הוא ציווה לשלשל את בחורי צבאו בארונות התלויים בחבלים ולהציגם על פי המערות. באמת הורדוס עושה דבר מאוד פשוט, הוא בונה מין מתקן כזה, משלשל מהמתקן תיבה גדולה, בתוך התיבה עומדים החיילים, וכאשר התיבה הזאת תלויה מול המערה, יש אפשרות. הם שחטו את יושבי המערות עם טפם והשליחו אש על האנשים אשר אמרו לעמוד על נפשם. מה שהם עושים החיילים, הם גם יורים חיצים פנימה לתוך המערות, וגם משתמשים באותם קרסים ארוכים, כמו שדיברנו על הרומאים ביודפת, קרסים ארוכים כאלה כדי לתפוס את האנשים ולמשוך אותם אליהם, אבל בין התיבה לבין המערה כמובן מפרידה התהום, בעצם למשוך את האנשים אל התהום. אז אם תרצו, הורדוס משתמש ביחידת האלפיניסטים בכיבוש ציפורי וסיירת מטכ"ל פה בארבל. בקטע שהקראתי לא כתוב שזה ארבל, אבל במקבילה בספר קדמוניות כתוב המערות אשר בארבל. וזה באמת ככה איזושהי אפיזודה בעניין הזה. מי זה אותם מורדים שנגדם נלחם הורדוס? אני מזכיר לכם, אנחנו מדברים על 100 שנה לפני המרד הגדול. זה לא אותם קנאים שאנחנו מכירים מהמרד הגדול, זה לא אותם קנאים שאנחנו מכירים מהמרד הגדול, זה אותם קנאים שאנחנו מכירים מהמרד הגדול. זאת אומרת, זו אותה תפיסה שרואה ברומאים כובש לא לגיטימי ושצריך להילחם בו. ואותה תפיסה שכבר אמרתי לכם, ב-200 השנים הראשונות של הכיבוש הרומי של הארץ, כל הזמן יש תסיסה. והנה המרד הזה של שנת 40 לפני הספירה, זה אותו מרד שיש של שנת 66 לספירה ושל 132 לספירה. זה אותן תפיסות לאומיות שאומרות אנחנו צריכים להילחם על חירותנו כאן בארץ הזו. הקטליזטור היה הר הבית, כאילו האש שהציתה את אש המרד זה היה מעשה של הרומאים בהר הבית למעשה, הכנסת פסלים להר הבית. לא. לא? לא. האירוע שאתה מדבר הוא אירוע שכן היה, לא, אתה מדבר על אירוע שהיה בסוף ימיו של הורדוס וגם דברים שקרו לפעמים, אבל להגיד שכל המרידות האלה הם רק מרידות דתיות כי הרומאים מנסים לעשות דברים מסוימים בהר הבית, אני חושב שזה לא נכון. זה מרידות אידיאולוגיות, מרידות לאומיות של עם שנלחם על חירותו ומפריע לו שיושבים כאן, יושב פה הכובש הרומי, ופה בארבל אנחנו נפגשים בעצם עם אותה תנועה אידיאולוגית שפגשנו קודם לכן בציפורי. של הורדוס? שכירי חרב, כן. הוא גם מקבל עזרה של ליגיון רומי, אבל גם שכירי חרב, לא חיילים יהודים. באמת אין לו חיילים יהודים. אז אם כן המרד הוא מרד יהודי נגד הרומאים, מי שמדכא אותו זה הורדוס, שמצליח לדכא את המרד ומקבל מהרומאים את ההסמכה להיות מלך יהודה או מלך היהודים, ומכאן והלאה הוא ישלוט בארץ למשך קרוב ל-40 שנה עד מותו ב4 לפני הספירה, ובין היתר גם יבנה את קיסריה וגם יבנה את בית המקדש, יבנה מחדש, ישדרג את בית המקדש בירושלים, אבל באיזשהו מקום הורדוס משאיר טעם מר, או כמו שנהוג לומר על הורדוס, שהוא תפס את השלטון כשועל, מלך כאריה ומת ככלב. הסוגיה הזאת של הארבל היא מן הסתם קשורה לעניין הזה, ואני אחזור לזה אחר כך. אנחנו עכשיו נעלה למעלה אל המצוק
נעשה איזושהי תצפית יפה, ובמידה אפשר יהיה לשבת שם, נשב שם, ואם לא, אז נמשיך את הסיבוב שלנו. אנחנו נמצאים בראשו של צוק הארבל, הצוק עצמו נמצא מתחתנו, ומאחוריכם בקעת ארבל, סתרת בקעת ארבל. באופק מאחור מי שיסתכל יוכל לראות את הר תבור ואפילו את הכנסייה שבראשו, להר תבור. מתחתנו נחל ארבל, בתוך הנחל יש כפר בדואי בשם ואדי חמם, בעצם כפר של פליטים ערבים שהתרכזו כאן אחרי מלחמת העצמאות, לכן זה לא נראה כפר ערבי קלאסי, לא רואים פה איזה גרעין קדום, אלא זה הכל פה בנייה אחרת, יש לנו את הבדואים ערבים כל מיני, זה ואדי חמם פה מתחתנו, זה נראה מסודר כזה, אבל תסתכלו אותם, תראו גם מסגד, גם תראו שהבנייה היא בנייה ערבית, זה ואדי חמם. מעבר לכביש אנחנו רואים את המושבה מגדל, ממושבות העלייה השנייה, במרכזה יש מוזיאון קטן, בחצר הראשונים, מגדל מחולק לשני חלקים, אבל זה הכל אותה מושבה. ועל שפת הכנרת אנחנו רואים את קיבוץ גינוסר, יעד השבת על בקעת גינוסר. אז הנה פה לפניכם, עוד אחורה. פה לפניכם בקעת גינוסר, ומולנו רואים מאוד יפה את נחל עמוד, את המצוקים של נחל עמוד, ולמעלה צפת, מה שנקרא צפת הים. הר כנען, הקרח וצפת הים, וקצת יותר שמאל את כל האזור של הר מירון. מה זה היישוב שמאלית לשמאלה חוקוק ולבנים. אז זה ככה... אם זה יותר קרוב? כן, זה ככה בתמונה הכללית של מה שאנחנו רואים. הבקעה היא בקעה חקלאית טובה, וגם מאחורינו בקעת ארבל, בניגוד למה שראינו בגיל התחתון המרכזי, ששם זה הרים ובקעות, הבקעות עצמם טובות לחקלאות, אבל ההרים הם טרשים, והגליל התחתון המזרחי בנוי אחרת, יש לו הרבה יותר פלטות, ואנחנו רואים באמת את כל האזורים החקלאיים היפים האלה, בואכה הגליל העליון, שזה כבר סיפור אחר. ועוד דבר שאנחנו רואים מאחורה, כמובן טבריה, אבל אני לא צריך להסביר, אבל רואים פה את השכונות העליונות של טבריה, ואנחנו נמצאים בארבל. היישוב ארבל לא הייתה כאן, אלא מחוץ לשטח הגן הלאומי. יש שם בית כנסת עתיק שאפשר לראות מאוד מאוד מיוחד. בנוף היפה אני רוצה לדבר קצת על ארבל ומשמעות. על הורדוס כבר קראנו. אני רוצה להתחיל בסיפור, בסדר? רבי חייא הגדול ורבי שמעון בר חלפתא. רבי חייא הגדול ורבי שמעון בר חלפתא, שני אמוראים, זאת אומרת הם חיים בסוף תקופה הרומית, לצורך העניין ניקח את שנת 300 לצורך 250-300, היו מהלכים בבקעת ארבל לפנות בוקר וראו איילת השחר שבקעה אמורה. הולכים שני חכמים, 4 בבוקר, איך אמר שלום חנוך, לפני עלות השחר, 4 בבוקר, מי ששמר בצבא מכיר, יודע שהמשמרת הכי גרועה זה 2 עד 4. עם עלות השחר. לא, עם עלות השחר זה משמרת טובה. הכי גרוע זה לשמור מ2 עד 4. למה? אתה קם באמצע הלילה, אתה קם אפוץ לשמירה, ואתה שומר כל הלילה הכי חשוב, והולך לישון ב4 לעוד איזה שעה. קונות עם שחר. לעומת זה, אם אתה שומר מ4 עד 6 זה הכי טוב, גם כי אתה לא צריך לקום לקונות עם שחר, וגם כי אתה מתחיל את השמירה ב4 בבוקר, כשאתה עוד ככה אפוף וזה, ולאט לאט העולם מתעורר וגם אתה מתעורר ביחד עם זה. ורואים רבי חייא הגדול ורבי שמעון בר חלפתא, רואים את איילת השחר שבקעה אורה. הם מסתכלים מזרח על הגולן, והם רואים לאט לאט את האופק מאדים בפאתי מזרח. אמר רבי חייא הגדול לרבי שמעון, כך היא גאולתם של ישראל, בתחילה קמעה, כמה שהיא הולכת, היא רבה והולכת. הוא אומר לו, אתה רואה את הבוקר הזה שעולה לאט לאט? עוד לא רואים את השמש. ככה גם הגאולה, היא באה לאט לאט. זה לא בבת אחת, זה לא זבנג וגמרנו, זה לא איזשהו צעד חד פעמי, אלא זה איזשהו תהליך הדרגתי, ובסוף גם השמש תזרח. שני הסיפורים שראינו עד עכשיו על הארבל, הסיפור של הורדוס והסיפור של אותם שני חכמים,
שמים פה את הארבל על מין איזה מאזניים כאלה של חורבן ותקומה. מצד אחד סיפור, יוספוס לא סתם מביא את הסיפור הזה על הורדוס, הוא מספר את הסיפור של הורדוס בהקשר של מלחמת החורבן. מבחינתו, אם אתה רוצה להבין מה קרה פה בשנת 70 לספירה, אתה צריך לחזור אחורה אל ימיו של הורדוס ואל ימי החשמונאים, כי שמה נובטים זירי הפורענות. אז מצד אחד, החורבן, מצד שני, הגאולה העתידה, ובין לבין נמצא הארבל. אחד הממצאים המעניינים יש לנו מהעת העתיקה זה הכתובת הזו. זו כתובת שאם תסתכלו טוב אתם תראו שרק חתיכה קטנה ממנה בעצם שרדה, הרוב זה שחזור, וזאת רשימה של משפחות הכהונה על פי המקומות שלהם. עוד התנ"ך מספר לנו כך שדוד המלך לוקח את כל הכהנים ומחלק אותם ל-24 משמרות, 24 בתי אב, וכל בית אב עושה מילואים שבועיים, פעמיים בשנה. הוא בא לעבוד במקדש, אין כהנים, יש כהן גדול, אבל מי שעושה את כל העבודות השחורות, את כל זה כהנים שמתחלפים כל פעם לשבועיים, פעמיים בשנה יוצאים לשבועיים מילואים, והמסורת היהודית מזהה את מקומם של אותן משמרות כהונה כאן במרחב הזה של הגליל. ויש פה רשימה, והרשימה אומרת כך: משמרת ראשונה יהויריב, המשמרת הראשונה החשובה, זו המשמרת שממנה הגיעו בית חשמונאי מסרבי מרון, הם במירון, שם, בגליל העליון. משמרת שנייה ידעיה, עמוק ציפורים, משמרת שנייה משפחת ידעיה חיה בציפורי. משמרת שישית מימין, יודפת, אמרנו הר מימין, אז ביודפת חיה משמרת מימין. משמרת חמישית מלכיה, בית לחם, זה שמות שאתם מכירים. משמרת תשיעית ישוע ארבל. המשמרת התשיעית, משמרת ישוע, גרה בארבל. הכתובת הזאת כפי הנראה הייתה, זאת אומרת אנחנו מכירים שרידים של כתובות כאלה מבתי כנסת עתיקים, והיה להם מנהג גם הרבה אחרי החורבן, היה להם מנהג כל שבת להגיד מי השבוע היה צריך להיות במילואים, איזה משמרת הייתה צריכה השבוע הזה לעבוד במקדש. בדרך זה הם זוכרים את זיכרון המקדש. במאה השביעית לספירה חי בטבריה יהודי בשם אלעזר הקליר, והוא כותב קינה, הוא כותב שיר אבל על החורבן. זה קורה הרבה אחרי החורבן, זה מאות שנים אחרי החורבן. זה גם אחרי שכל משמרות הכהונה האלה נעלמות מכאן, וכבר אנחנו לא יודעים מי נמצא איפה. הוא כותב קינה, איכה ישבה חבצלת השרון, ודמם רון מפי נושאי ארון. והוא מקונן קינה על משמרות הכהונה. והוא מדבר על נדו כציפורים, כהני ציפורים, ובוטלו שתי הלחם מבית לחם, ויצא הדר אום בכסף נחפת, ותמורו אפר על ראשה חיפת. זה עברית ככה מאוד ארכאית וקשה. ונרות נכבו, ומנורה נחפת. כן, המנורה נקשרה ונלקחה, אנחנו מכירים אותה משער טיטוס, והנרות קבעו, כפשעו בלחם מופת, כי אותם כהנים פשעו בלחם מופת, ונלכדה יודפת. טומאתה החניפה תבל, ונעלה רב החובל. אלוהים מדומה כרב החובל של ספינה שהוא עולה, הוא מתרומם, הוא עוזב את הספינה, וענן אבק רגליו כאבל, ואין מתקרבל בכהני ארבל. אם דיברנו קודם על המקדש, דיברנו על מלחמת החורבן, אז הנה אותה משמרת כהונה כבר לא נמצאת כאן, ואלעזר הקליר שם בטבריה מקונן על אותם כהנים. אבל המסורת שרואה את החורבן בארבל, רואה בארבל גם את ואותו אלעזר הקליר כותב פיוט אחר. ובימים ההם ובעת ההיא, חודש ראשון הוא חודש ניסן, שזה החודש הראשון בלוח השנה היהודי, אמנם ב-14 בו, י"ד בניסן, מה יש בניסן? פסח, חג הגאולה. מנחם בן עמיאל פתאום יבוא. מי זה מנחם בן עמיאל? המשיח קוראים לו מנחם בן עמיאל לפי אחת המסורות. בבקעת ארבל יצמח טובו, בגדי נקם ילבש בכתובו. מארבל יצא המשיח. וכשרבי חייא הגדול ורב שמעון בר חלפתא מסתובבים פה לפנות בוקר, אומר רבי חייא הגדול, תראה, התהליך יהיה תהליך איטי, לאט לאט, לא בבת אחת. וכמה שנים אחר,
וכמה מאות שנים אחר כך, רבי אלעזר הקליר כבר רואה את הגאולה מתחילה מכאן. זאת אומרת, לא רק לראות את הגאולה מתחיל מכאן, לא רק להסתכל מזרחה, לראות את השמש עולה והנה הגאולה תבוא, אלא גם הגאולה תתחיל מפה, מפה יצא המשיח, ומכאן יגיע וילך ויבנה מחדש את בית המקדש. וככה על הציר הזה בהיסטוריוסופיה, בתודעה היהודית של העת העתיקה, ארבל מצד אחד מקום של חורבן, ומצד שני מקום של תקומה. אנחנו נעשה פה עכשיו סיבוב, נלך לאורך המצוק, ונחזור חזרה אל האוטובוס. יופי.